כן. ידידנו חנג'רי בסטרי, עכשיו תשמעו מה הולך להיות פה, יא בביי. רגע, תיקח את המיקרופון, דבר איתו. נו. רציתי לשאול כמה שאלות בנושא של האקטואליה, לא... אין בעיה, קרב רק את המיקרופון אליך. שומעים, בסדר? מצוין. יפה. רציתי לשאול דעתך בקשר לכמה נושאים. א', מה אתה אומר על הנושא הזה של התקפה של חרדים שהחליטו לשרת בצבא ומתקיפים אותם ומחרימים אותם בצורה גסה? מה יש לך להגיד על זה? אתה מתכוון שחרדים תוקפים את החרדים שהולכים לצבא? מישהו שלמד החליט לשנות דרכיו וללכת לצבא, ואז הוא בא לחברה שהוא היה מנוע ומתקיפים אותו בצורה פראית. ראינו את זה בהרבה מקומות. תראה, באופן עקרוני זה לא עוזר, זה לא מועיל, זה לא ממעט, יש בזה חילול השם. אבל אם אני רוצה להבין למה הם עושים, אז הם חושבים שאולי בזה הם לא ימנעו אותם, אבל הם יגרמו לאלה שמהצד שלהם עלולים חלילה גם כן לדהור לכיוון הזה. אתה מבין שיראו שזה לא כל כך משתלם, יש בזה הרבה בזיונות וכל מיני דברים. מה דעתך באופן אישי על הנושא? אמרתי, עניתי מפורש. זה לא, כאילו אז אסור, חילול השם. ברור אמרתי, לא, אני מדבר ברור, אתה יכול לשמוע את זה בשידור חוזר. אוקיי, עכשיו עוד משהו אחר. כן. תקרב את המיקרופון. אני שומע כל הזמן את הנושא הזה של ההפחדות, גוג מגוג, למי זה טוב? מה זה נותן? אוקיי, אז יהיה מלחמה, אני לא יודע מה. להתכונן. מה להתכונן? מה בדיוק? ברמה הפרקטית. לא, אני רואה את ההפחדות האלה כל הזמן, גוג מגוג, מה זה דבר? ונראה לי שאתה מפחד. אני לא מפחד, אני רק שואל. אז אם אתה לא מפחד, למה אתה שואל? מה אכפת לך שיפחדו אחרים? אני רוצה לשמוע מה ההיגיון של זה. אוקיי, מה ההיגיון? אני אסביר לך. הפרד ומשול, מה? לא הפרד ולא המשול, תקשיב. התורה מודיעה לנו מראש מה יהיה באחרית הימים. ואותו יחזקאל הנביא אומר לנו בפרק ל"ח את כל התיאור של גוג ומגוג. וכל נבואה שנשארה לנו היא לדורות. זאת אומרת, נבואות שהיו בזמנם לזמנם לא נכתבו. מה נכתבו? נבואות שקשורות אלינו, לאלה שיהיו באותן תקופות, כדי שכשזה יגיע נדע להתכונן, להיות מוכנים, ושלא נופתע ונחשוב שזה טבע, אלא זה גזר הבורא. עכשיו, בוא, תקשיב. מלחמת גוג ומגוג זה סגירת מעגל. במשך אלפי שנים, אומות העולם הרשו לעצמם להרוג, לרצוח, לשרוף, הכל, כל הדברים, כל המיתות המשונות, את היהודים, העלו אותם למוקד, והחשבון נשאר פתוח. אצל הקדוש ברוך הוא, כתוב שבאחרית הימים הוא ילבש חלוק. עזוב את השאלה הבאה, תשמע את התשובה. הוא ילבש חלוק, פורפירה דילה, שבו יהיה את כל הגוויות של כל אלה שנרצחו ונטבחו, ועם זה הוא הולך לנקום באומות העולם. והוא יעמיד באותם ימים את המנהיגים שיהיו באותם דורות, שהם יהיו גלגולים של כל אלה שהיו בעבר, כגון נבוכדנצר, סנחריב, פרעה וכל אלה. דרך אגב, ובמבה דומה מאוד מאוד לפרעה, הוא גילה את זה, שהוא היה שם במצרים, ועכשיו הוא בנה בית כמו פירמידה. בנה בית, כמו פירמידה. הוא גם קד למלך סעודיה. כן. גם אשתו דומה לאשתו של פרעה. עזוב, בלי גיל. חכה רגע, אני לא אומר סתם. אז זאת אומרת סגירת חשבון, סגירת מעגל, ועל זה נאמר אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. אז כל אומות העולם האלה צריכים לענש. התוצאות של המלחמה היו ששני שליש מהאומות ימותו, ושליש יוותרו. זהו. רגע. עכשיו מה אומרים לנו? תתכוננו. אז הגמרא שואלת מה עושים? בשביל לנצל מהמלחמה הזאת שהיא קטסטרופלית, וכמה המוראים אמרו יתה ולא אחמנה, כשיבוא מלך המשיח ויהיו את המלחמות, אנחנו לא רוצים להיות. אחרי כן, אבל לפני לא. למה? בגלל שהאסונות יהיו לא טבעיים בכלל. כל כלי המשחית שהכינו, השתמשו בכולם.
עכשיו, מה עושים? כתוב הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים כמו הבן שלך. אם יעסוק בתורה כמו הבן שלך, אז גם בגמילות חסדים, אז גם תהיה מלחמת גוג ומגוג, פצצות אטום, מימן, הכל. אנחנו טפלון. לא יאונה לו כל רע, ייפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בתקווה שהבן יהיה לו גם אבא שחזר בתשובה וינצל איתו. חזון אחרית הימים. נכון, זה בדיוק. שאלה הבאה, תוציא את הפתק. שאלה הבאה, אוקיי. מה דעתך בקשר לנושא של לימוד מקצועות הליבה? שאני שמעתי שיש חלק מהחרדים, הם נגד העניין הזה. לא ללמד את ילדים את מקצועות הליבה, רק בחדר דברי תורה. מה אתה אומר על זה? אני אומר שזה נכון מאוד. אנחנו לא צריכים שום מקצועות נוספים. כל מה שיש בגמרא מספיק לנו בשביל להתקיים בעולם הזה, להיות העם החכם והנבון ביותר, ולשרוד 3,300 שנה בלי כל מקצועות הליבה. כן. אבל אתה יושב על הכיסא שלך בנוח עם המחשב שלך, מי ייצר את זה לדעתך? אני אגיד לך, פריירים כמוך. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. לא צריך יהודים כמוך שיעשו את זה, הגויים עושים. בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את הגויים? בשביל שהם יהיו כלים לשרת אותנו, שנוכל אנחנו להתקדם, הם יעבדו ויכינו לנו את העולם, אנחנו נשתמש וכו'. למה נתנו את האישה? למה נתנו את האישה? שתהיה עזר לאדם. מה היא צריכה לעשות? לבשל, לאפות, לכבס וכו' וכו'. זה דברים שהיא עושה בדרך כלל, היום זה כבר לא. אבל נגיד, זה מה שהיא צריכה לעשות. אז אתה תגיד, מה? איך אתה רוצה שיהיה ילדים? מה? רק אנשים יהיה להם הריון? גם אתם תיכנסו להיריון. רגע. איך יהיו ילדים אם אתה לא תהיה בהיריון? תגיד לי. אבל מה עשה השם? עשה חלק נשים, חלק גברים, עשה חלק גויים, חלק יהודים, עשה חלק טיפשים, ועשה חלק חכמים, עשה חלק משוגעים, וחלק נבונים, ולכן אנחנו מהחלק הזה. אתה פעם שמעתי את זה, שאתה אומר שאישה שהיא עובדת בחוץ היא לא אישה, זה נכון או ש... לא, זה לא אני אמרתי. לא אמרתי. חפש מישהו אחר. זה לא אתה. זאת אומרת, אין לך בעיה עם זה שנשים מורות עובדות בחוץ במקצועות חופשיים? אין בעיה, כל אישה שרוצה גם את הכללה של הבעל, מה הבעיה? אין בעיה עם זה. אין בעיה. זאת אומרת, אין איסור. אין איסור. מה אתה אומר לנושא של, אם זה היה תלוי בך, היית עושה פה מדינת הלכה? לא. אוקיי, אז מה היה קורה? מה לפי דעתך? אתה היום ראש ממשלה, מה תעשה? מה פתאום שאני ראש ממשלה? איך תפתור את כל התחלואים של המדינה? בוא, אתה איש חכם, בוא תגיד לנו. אני אגיד לך. כולם ילמדו תורה ולא יקצו, לא יהיה צבא צריך להיות או לא צריך להיות? אם כולם יהיו כמו הבן שלך, כן. אז יחזרו בתשובה, כן. ואז יבוא מלך המשיח, ויש לו תפקיד לטפל בכל העולם. וזה התפקיד שלו, לא שלי, לא שלך, לא של אף אחד, שלו. אנחנו רק צריכים להביא אותו. זה כמו שבכל מדינה יש מצביא, יש רמטכ"ל, יש שר ביטחון, יש כל מיני. אז מה, בשביל להתמודד מול כל המלחמות העתידיות שיכולות להיות, מביאים אדם אחד. אומרים לו, אתה מפקד העליון על כל הכוחות, ואתה צריך לנהל את כל הצבא שיש בידך, תילחם עכשיו ותפתור את כל הבעיות. אבל מי יהיה הצבא? אם אתה אומר שכולם ילמדו... לא צריך, לא צריך. בעם ישראל, אם אתה לא יודע את ההיסטוריה, לא היה צבא במובן שאתה מבין. היה צבא של צדיקים, רק צדיקים. תקשיב, אבל מי לימד אותה מלחמה? אז למדו לעשות כמה תנועות, לא בעיה ללמוד כמה תנועות. אנחנו נעשה כמה תנועות, ואתה מעריך שכל הערבים מסביבנו, אנחנו נחיה לנצח. בוא'נה, אני מכיר את הישראלים. וואלה, כי לא נעזור לעצמנו, ישחטו אותנו, תקשיב, את כולם. על מה אתה מדבר? אני אגיד לך מה אני מדבר, אתה כנראה זה טוב תורה, אבל זה לא... אני אגיד לך מה אני מדבר. נו, מה? אתה קצת שכחת היסטוריה. אני לא שכחת. הישראלים החילונים, לא תגיד החכמים הדתיים. הישראלים, בתחילת המדינה, לא היה להם טנקים. אז איך מביאים טנקים להילחם ולהפחיד את הערבים? לוקחים פחים של זיתים, ממלאים אותם אבנים, מגלגלים מהרים, הם חושבים שטנקים הגיעו, והם בורחים.
ישראלים, ראית מה עשו? תאמין לי שזה קצת יותר מורכב מהסיפורים הבדיחות. זה ברור, הכל יותר מורכב. עזוב, אבל אני אגיד לך. איך מחסלים את האנשים הכי בכירים בעולם? לא הם מטוסים. באים חוליה של אנשים שקוראים להם שמות, סיירת, שייטת, כל מיני שמות. והם חודרים, והם באים, אתה מבין, רגלי, עולים מהים, נכנסים פה שם, צולפים לו תחתיך והולכים. אז הם הפראיירים, אתה אומר. לא, לא, אני שואל אותך. עזוב את התוארים עכשיו, אני מדבר על השיטה, אז אתה רואה... תאמין לי שאני לא, אז אתה רואה שאפשר בלי צבא, אפשר עם תחכום, אפשר בפעולות קטנות של מעט אנשים לנצח. איך ניצחו את יוון? משפחה אחת, חשמונאים. לא ידעו לטנקים ולא מטוסים, לא F-35, ולא... עם עוז רוחם. מי ניצח את המלחמה בעצם השם? לא הם. הוא רב את ריבם, הוא דן את דינם, הוא נקם את נקמתם, הוא עשה את הכל שלו בעיה לסבך אותם. תראה מה עושה השם היום. מה אתה עושה? כלום. מי מטפל בסורים שהורגים אחד את השני? הוא. מי מטפל במצרים שהורגים אחד את השני, המוסלמים הזה ואת הזה? מי בלוב, מי בעיראק, מי בטורקיה, מי פה, מי שם? מי מסכסך בין מצרים למצרים? אתה? הוא. למה? כולם רבים מסביב ואתה באמצע יושב פה שואל שאלות. רגע, אז אני שואל אותך, כן. קרקס מדרנו בקיצור. כן, אתה זוכר? היית? עזוב, תקשיב. אז אתה אומר, לא צריך לקנות צוללות, לא צריך מטוסים, הכל... אם היית לוקח מחיר של צוללת ומכניס את כל החבר'ה פה ללמוד בכולל ב10,000 שקל, היינו מנצחים את כל המלחמות. אני שואל אותך שאלה... הנה אמרתי לך! אז זאת אומרת, אתה היום... 500 מיליארד! אתה שם על אנשים פה שאפילו לא למדו אף פעם. שים אותם עכשיו ב10,000 שקל, כולם עושים את העבודה. הולכים ללמוד, גם אנשים ילכו. אתה שומע? וישבו וילמדו, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא מתמוגג, אומר חבר'ה, אני עכשיו אטפל בהם לבד. תשבו, תקראו, ובסוף בערב אני אגיד לכם את החדשות. אז אני אומר דבר אחר, אומר, אם אנחנו לא נעזור לעצמנו, תאמין לי שאלוהים לא יעזור לנו. ומה שאתה אומר, לא הבנתי. אתם תשבו בצד, לא והכל הבנתי. יהיה בסדר. הלו, כמה מדינת ישראל קיימת? כמה? 70 שנה. 70 שנה. וכמה לפני כן היה העם היהודי בלי צבא? בסדר, אבל... כמה? אבל מה כמה? הרגו 6 מיליון, היו מסכנים, תקפו אותם. כמה? אז מה, איפה? כמה? רגע, תענה. למה להציל אותם? כמה? מה זה כמה? 13 מיליון? כמה? מה נשאר? כמה? 3,300 שנה. בלי צבא. אם אנחנו לא דאג לעצמנו, מי דאג? דאג לנו, רק הוא דאג לנו. דאגו? 6 מיליון שחטו אותם? זה לא הם שחטו. שחטו אחרים. לא הם. נו, אבל אם היה לנו צבא... לא הם. אבל מה... לא הם. די, נו, באמת. הקדוש ברוך הוא כתב בתורה במפורש, בפרק ל"ח בספר דברים, את השואה. הוא כתב את השואה? כן, מראש. אוקיי. תראה את הסרט. ולמה הוא לא עצר אותה? למה הוא לא עצר אותה? רגע. למה הוא לא עצר אותה? קפיצה קטנה. למה זרקו ילדים למשרפות? זה מה שאלוהים מצא שיקרה? לא הבנת, אתה שכחת שזרקו ילדים ליאור? זרקו ילדים ליאור? מה זה קשור? מה זה קשור? למה הקדוש ברוך הוא נתן שיזרקו אותם ליאור? זה לא. מה אומרת? זה לא אז, זה היה אז. למה? אני אגיד לך למה, שאתה לא יודע כלום. אתה לא יודע חשבונות שמיים. למה לקחו ילדים ושמו אותם לבנים? פרעה אמר מי שלא יגמור את הלבנים, את הילדים שלו... אתה מצדיק מעשה אחד במעשה שני. רגע, אתה רוצה לשמוע או לא? לא שמעתי דבר. אז תקשיב, עכשיו תשמע. עכשיו גם אני נחרד. איך השם נותן שיכניסו ילדים ליאור, ילדי בני ישראל? למה שיכניסו ליאור? את משה רבנו כמעט הכניסו. אם לא היו מצילים אותו בתוך טבע, אז גם הוא היה טובע. לא הבנתי, למה זה הגויים עשו, אתה אומר. לא, גם פה הגויים עשו. למה השם נתן השאלה? למה הוא נתן? יש חשבון. אלה שנכנסו ליאור, אלה היו גלגול הילדים האלה של דור המבול, שהם לקו בשפיכת זרע על הבטלה וכל מה שהם עשו. אלה שהכניסו אותם ללבנים, אלה היו גלגול של אלה מדור הפלגה, שאמרו נלבנה לבנים ונעשה מגדל וראשו בשמיים. יש לקדוש ברוך הוא חשבון שכל פרק זמן מסוים... מחריב עולמות. אתה רוצה שאני אסביר? כן, כן. הוא לוקח את כל אלה שבגלגולים קודמים היו חייבים, והוא מטפל לפי מה שהוא יודע. איך קורה שפתאום מטוס אחד נופל ומתו 252 איש? השם מביא אותם לאכסניה אחת, את כל אלה שחייבים מיתה, בסוג הזה של סקלה,
מכניס אותם למקום אחד, ואז בבת אחת, כמו שכתוב, מביא אותם לפונדק אחד, ושם עושה את מה שצריך לעשות. אני קורא לזה אכזריות. אתה יכול לקרוא לזה מה שאתה רוצה, ואני חושב שמה שאתה עושה עם עצמך זה יותר אכזרי, כי אם אתה לא מתייחס למי שברא אותך, והוא יטמון אותך בעפר, והוא ישלח לך תולעים שיאכלו אותך, ואת הנשמה שלך יעלה למעלה, ואתה תעמוד למעלה ותצטרך להסביר לו את כל ההבלים שאמרת, אני חושב שאתה מתאכזר לעצמך. כי אם היית חכם, היית אומר בוא הנה, אני לא בראתי את עצמי, העולם לא הפקר, הוא לא נוצר מעצמו, ולכן יש מישהו שפה אחראי, בוא נלמד מה הוא רוצה, כדאי להבין מה הוא רוצה. שום דבר לא מתנהל לבד. יש פה אולם, יש פה, רק רגע, יש פה אולם, אני נכנס לאולם, אני צריך להבין שיש מנהל לאולם, יש מנהל לאולם, ואני יכול לקרוא לו אכזרי. יכול להגיד לו, אתה אכזרי, למה שמת את אלה קרוב לבמה שבקושי רואים למטה? בינתיים שמת למעלה, זה לא יפה. למה זה עם צבע אדום, זה עשית אותו ורוד? זה לא יפה, אתה עושה אפליה, אין פה שוויון. למה פה לא מודלקות המנורות? אתה חסכן על חשבוני, קמצן. למה אתה לא זה? אני יכול לשאול 1000 שאלות. אבל יש לו חשבון, תשאל אותו למה. למה עשו ככה? ואולי יש לו הסבר הגיוני. רגע, אסור לשאול? מותר לשאול, אבל אסור להתריס. אם מתריסים כשלא יודעים, זה מעלה... אני רוצה תשובה. אז אני אסביר. אני לא אמרתי דברים שהם עליך. אתה אומר דברים שהם לא רק עליי, הם על הבורא שלי, שהוא גם שלך. זה בעיה. לא מדברים ככה על מי שגדול מאיתנו. על חכם יותר לא מדברים. על אדם שהוא יותר בזה גם לא מדברים. כל שכן אם זה בורא עולם, אפילו אם יש לך ספק, לא כדאי להסתבך. בשביל מה לדבר על מי שאתה לא יודע אם הוא קיים או לא קיים ובכוחו לעשות מה שהוא רוצה? הרי בסוף כשחולים החילונים הם באים אלינו. הם לא באים אליכם. אף אחד לא בא אליך לבקש ברכה, נכון? לא. לא. אני גם לא ראיתי אף אחד הולך לקבר של דוקטור ברנרד, מנתח לב, בשביל לבקש ממנו שיתפלל עליו שהלב שלו יעבוד תקין. אבל אני ראיתי אנשים שהולכים לרבי שמעון בר יוחאי, שחי לפני 2500 שנה לערך, והולכים לבקש ממנו ברכה לכל דבר, והולכים לכל קבר של צדיק. לא הבנתי, מה, העולם מטומטם? וגם הגויים הולכים, מאמינים. גם המוסלמים וגם הנוצרים מאמינים בקברי צדיקים שלהם, שלנו, לא משנה מה. להזיק זה לא יכול, אוקיי? לא יכול להזיק. יופי. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו. אבל להפגוע זה כן יכול. לא הבנתי את העוז שלך, שבאים פה אנשים במצוקות, עם תחלואים שאוטוטו הולכים למות, ואתה אומר להם, וואלק, מאיפה העוז הזה? שאתה אומר להם, תעשו א', ב', ג', ויהיה בסדר. וזה מוכח. מוכח? כן. כן. יש דיסק שלם, ניסים, רק ניסים. אוקיי, יש ניסים. איך יכול להיות? איך יכול להיות? מי עשה את זה? הדוקטור? לא, אבל מי עשה את זה? הדוקטור אמר אין סיכוי. הדוקטור אמר אין סיכוי. אז איך זה עובד? יש מקרים, בוא, אבל אתה עושה מזה, זה לא כזה גורף, בוא. לא גורף, בסדר? לא גורף. שואל אותך עכשיו שאלה. מקרה אחד יכול להיות? יכול להיות. לא יכול להיות. למה? כי אין לו אחיזה במציאות. מה פתאום, אם אני אומר מילה? יש ניסים, לא, יכולים לקרות דברים, אני לא אומר. אז בוא אני אגלה לך סוד. בוא אני אגלה לך סוד. כל מי שבא לפה ורוצה ברכות, אתה אומר לו, תחזור, תעשה זה, תעשה זה. וואלה, הוא מגיש לך את החשבון למחרת, שמעתי זה אישה, אבל עשיתי ולא קרה שום דבר. אבל לא עשית בדיוק ככה. משהו נראה לי פה בנושא. בן אדם שיש לו... שמעתי! אני אסביר לך, תקשיב, אני אסביר לך. כתוב בתורה שמי שאוכל חלב ונחרטה הנפש. גוי אוכל חלב, לא נחרטה הנפש. כתוב, אם אתה שומר מצוות, תחיה. אם לא תשמור מצוות, תמות. מה תלוי מצווה לחיים? מה תלוי עבירה לחיים? מה התורה אומרת? מה היא אומרת? היא אומרת מה שאני אומר. יותר נכון, אני אומר מה שהיא אומרת. מה היא אומרת? אתה רוצה חיים, תקיים מצוות. אתה לא רוצה חיים, אל תקיים מצוות. אין בעיה, תעשה עבירות, תמות. למה? כתוב מה המחיר של כל עבירה. כתוב מה המחיר של כל מצווה. למה כתוב שאם מכבדים את ההורים ירבו ימיך? מה זה תלוי? ירבו ימיך, תאכל תרופות, תאכל זה, תאכל זה. מה ירבו ימיך מזה שאתה מכבד את ההורים? אתה רוצה להגיד לי שכל החולאים של החברה, של אנשים, זה הכל מקיום מצוות. בדיוק, אצל היהודים. אצל היהודים הכל תלוי, יותר מזה. למה השם הביא אותנו לארץ כזאת, שכתוב בתורה למטר השמיים תשתה מים? למה אני צריך פה להיות? למה אני לא בשוויץ?
בשוויץ כל הזמן יורד מים, שם אגמים, כל הזמן נהרות, הרים, כל הזמן שופעים מים. למה? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא? הוא בחר לנו את הארץ, אז אתה לא יכול להביא לנו את שוויץ? הוא רוצה שאנחנו נהיה תלויים במה שנתפלל אליו נעשה מצוות. לכן כתוב בקריאת שמע, בחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. בארץ לא תיתן יבולה, בעץ השדה לא ייתן פריו. הכל תלוי במצוות. תעשו מצוות, תראו שירד. לא תעשו מצוות, תראו שאני יבש אתכם. אני שם אתכם דווקא בארץ כזאת שניתן לראות בחוש. עושים מצוות, זה, ראית? עם ישראל התפללו, אמרו זהו, עד סוף השנה כבר לא יהיה גשמים, חלאס. וואלה התחיל. מה זה התחיל? כבר פעמיים, שלוש, וכבר פעם שלישית עכשיו סופה, כמו שהיה בפעם הקודמת, עוד לא רואים את הסוף. אני זוכר לפני 30 שנה בערך, שאמרו שזהו, גמרנו, בסוף הביא השם שבועיים. רצופים, אתה זוכר? עלתה הכנרת למעלה, פתחו את הסכרים, את הכל. מה קרה? כן, אז מה? אז מי עושה את זה? הטבע, בטח, הטבע זה אלוהים, נו. זהו, גמרנו. הוא מכוון. עוד שאלה לסיום. יופי. רציתי לשאול שאלה. אוקיי, אני מסתובב עם חברים, נגיד... תקרב את המיקרופון. מסתובב עם חברים, מדבר, הרב אמנון, הבן שלי לומד אצלו, ואנשים לא מכירים אותך, אומרים, הוא כזה, מדברים שרה עליך. במקרה כזה, מה אתה אומר? לנתק מגע או לנסות לשכנע אותם שהם פשוט לא מכירים אותך? לא, אני אומר לך מה לעשות. לא, אולי לעשות חרמות, אולי... תגיד לי לא, אתה לא בגיל לזה. אתה צריך דבר אחד פשוט להגיד להם. זה לא אני, אבל זה בסדר. בסדר. אתה אומר להם, אתם לא מכירים אותו. ואני אומר לכם שכשמדברים על בן אדם שלא מכירים, אז זה טעות ושטות. אבל לא לעשות חרמות. איזה חרמות? אני להפסיק לדבר איתם או משהו כזה. למה להפסיק לדבר איתם? אוקיי, בסדר. אבל אני אומר לך מה אתה צריך לעשות. אתה צריך להגיד להם, מי שאתם לא מכירים, תגיד, אני כבר מכיר אותו קצת, הוא אפילו צעק עליי בהרצאה ברחובות. אני מכיר אותו גם כשהייתי אצלו במשרד. תגיד, בחור נחמד, על הכיפק. רגע, עוד לא גמרתי. אתה יכול להגיד עליי כמה דברים טובים? כן, הבן שלי... למשל, תגיד לי, אתה תגיד לי. שאתה עושה את מה שאתה מאמין בו. נכון, ומה הבעיה? אתה מנסה לשכנע אנשים. יש דברים שאני לא מסכים. לא חייבים להסכים, ביקשתי שתסכים. לא, אתה צודק 100%. כל אחד והדרך שלו. תנסה לשכנע אותי, אני אשתכנע בסדר. לא אשכנע אותי, תמשיך הלאה. אל תחרים ואל תן לי את החיים שלי, תחיה את החיים שלי. נכון. מרץ מנסים לשכנע, מערך מנסים לשכנע, ליכוד מנסים לשכנע, וגם אני מנסה לשכנע. כולם מנסים. תגיד לי, אתה יודע שנהיית סלב? כן. אני רואה אותך בפייסבוק, אתה אומר לאנשים לשבור את הטלפון פה, כן. ואתה משתמש באותם כלי תקשורת, יש פה איזה משהו נראה לי אבסורדי, לא? נכון. אתה בא פה בן אדם, כמו באיראן, שוברים טלפונים, נכון. ואתה פה, באותם אמצעים, משתמש להדרת שמך, ואת השם שאתה תורה, שאתה רוצה שידעו... אולי להגדיל, אולי... אין פה איזה בעיה? יש בעיה, יש בעיה. מה הבעיה? אני הבעיה. בדיוק, איך הבנת? אתה רואה, אתה כבר מתחיל לחזור בתשובה. עכשיו הנקודה היא ככה. המכשירים... תגיד לי, מה זה הדבר הזה? תקשיב. מה זה הדבר הזה? תקשיב, אני אסביר. לא יאומן, מה זה הדבר הזה? שוברים טלפונים? שוברים! כן. למה אתה לא שובר את שלך? אני אגיד לך. אני אגיד לך. אמרנו שכל מה שהגויים עושים זה כלים לעבודת הבורא יתברך. אבל אם הכלי הזה מחטיא בן אדם, והוא מסתכל בדברים שאסור, וזה גורם לו לחטוא, הוא צריך לשבור את זה בשביל שהוא לא ייכשל. אבל אם אדם לוקח דבר, אפילו שהוא יכול לשמש לכך וכך, הוא משתמש בו רק לדבר שהוא מזכה את הרבים, מציל אותם, מעביר להם מידע וכו' וכו', זה מותר. תקשיב, להיכנס לחנות שמוכרים חזיר, אין שום סיבה לאדם חרדי. אבל אם אדם חרדי נכנס לחנות של חזיר, ואומר לבן אדם, אל תקנה פה, כמה אתה רצית לקנות? 2 קילו, קח 4 קילו, עכשיו בשר כשר, ומוציא אותה החוצה, זה בסדר או לא בסדר? כן או לא? תגיד אתה, מה? זה ברור, שאם הוא נכנס על מנת להוציא, אז זה בסדר. אם בן אדם רואה אישה שהיא טובעת, מותר לו לאחוז בגופה בשביל להציל אותה? ברור. לא, מה, אבל אסור לגעת בנשים. אבל טובעת, מה? לא הבנתי, אתה אומר שאסור לגעת בנשים, ואתה תופס אישה. המציל נפש אחד מישראל הצילו... אז בשביל להציל אתה מבין שאפילו בנשים מותר לגעת. בקיצור, אתה מגלגל את זה לכיוונים שנוחים... כמו שצריך, כן. כמו ברכב. פעם מסובבים ככה, פעם ככה. תלוי לאיזה צד נוסעים.
עוד משהו קטן, תגיד לי, מה עם הפוליטיקה? אתה לא חושב להיכנס? לא, כבר סבעתי. די. סבעת? אבל ש"ס הולכת ונמחקת. טוב מאוד, טוב מאוד. זה בגלל שהם דיברו שרה עליך? יכול להיות גם. אתה רואה, יש אלוהים בשמיים. איי, איי, איי. כן. אני מתחיל להיות מתחרה שלך. כן, כן, אני אתן לך במה, תזמינו אותו. כובע, שכחתי אותו באיזה מקום. טוב, אני רוצה להגיד כמה דברים, אוקיי? אבל לא יודע מה להתחיל, יש כל כך הרבה דברים. עכשיו מדבר על הבן שלי הראל. כולם רואים אותי, אתה אבא של הראל. כן, אתה אבא שלו, זכית. אמרתי, מה זכיתי? אריאלה ממפעל הפיס לא התקשרה אליי, מה אתם אומרים לי זכיתי? כן. אז מה זכיתי? תראה, אריאלה לפעמים אומרת שיש טעות בכרטיס, ולא זכית. אבל בהראל זכית, היום הוא נתן דרשה בבית הכנסת בשחרית. וואלה. אמנון יצחק, נאמבר 2. ביקשתי שיסריטו את זה ושיכינו לך דיסק שתראה. אני חושב שאחרי הדרשה הזאת אתה בעצמך חוזר בתשובה. לא צריך להגזים. לא להגזים, זה יהיה הפייס שלך. אני עדיין מוכן, אני עדיין רוצה להיות תינוק שבוי, זה מתאים לי יותר כרגע. זה הכי טוב. כן, יש אחד גם כן, בא אליו שוטר ורצה לעשות לו רפורט, אז הוא עשה לו וואי. אמר לו, מה זה? מה קרה לך? אמר לו, אני תינוק שבוי. תקשיב, אני לא מוציא שום דבר מכלל אפשרות, הכל פתוח, אני בודק את עצמי גם. ברוך השם. עושה חישוב מסלול, אין לי בעיה, גם להעביר ביקורת ולשאול שאלות. בוא עכשיו רוצה לשאול אותך כמה שאלות, באמת חשובות. קודם כל, מה גורם לך באישיות שלך שכל כך הרבה רבנים יוצאים נגדך? אתה מוציא מכולם את הקנאה, אולי מה שיש אצלך יש איזה ליקוי מאורות. איך אתה גורם כל כך הרבה רבנים להגיע לקנאה כזאת מטורפת, על כל המידות האלה שדיברת אותה, מה קנאה יכולה לגרום לבן אדם? אולי תבדוק גם את עצמך, מה אתה עושה שגורם לכל כך הרבה אנשים שגם למדו איתך ולימדת אותם ויצאו נגדך? זה מה ששמעתי לא מזמן, הרב כהן מישהו, כל מיני סיפורים אני שומע. מה גורם לזה? בדקת את עצמך, אתה גם בודק את עצמך לפעמים? איך אתה גורם לאנשים? אני שמעתי. לא, אני שואל, אתה יודע. ברור, ואני עונה, אתה יודע. יש שחקן שקוראים לו רונלדו. שמעת עליו? שמעתי. יש הרבה שמקנאים בו. תאר לך שאתה עומד מולו ואתה אומר לו, תגיד לי, מה זה שכל השחקנים מקנאים בך וכו'. אולי תבדוק את עצמך, יש לך ליקוי מאורות, אולי אתה יותר מדי חושב את עצמך שאתה שחקן כאילו כזה וכזה, תבדוק את עצמך. לבדוק תמיד זה טוב, תשמע. בסדר, זה השוואה וזה התשובה. עכשיו תמשיך, שאלה הבאה. אוקיי. יש לי עוד כמה דברים לשאול. יש משהו שמאוד מפריע לי ושמעתי את זה בכל מיני אמירות. מה דעתך על הנושא של סמלי ישראל? למשל יום העצמאות, ששמעתי איזו אמירה, זה לא יום העצמאות שלנו, דברים שיכולים להוציא אותי מדעתי. תקשיב, זה לא צחוק, זה דברים שגורמים לאנשים כמוני לשנוא את הדת. לא, זה לא מצחיק. אני רוצה לשאול, מה דעתך לעמוד בצפירה לזכר חיילים, יום העצמאות ושירת התקווה? מה הדברים האלה, אם יש סתירה ביניהם לדעתך, ביניהם לבין התורה? ופה לדעתי זה דבר שמאוד מאוד מאוד בעייתי. שמעתי. ויכול להיות שאנשים, פשוט יש תאום של בורות בעניין הזה. שמעתי. אוקיי. יש לי כמה שאלות לפני שאני עונה, בשביל שאני אוכל להשיב לך. אוקיי. שאלה ראשונה, מתי נוצר העם היהודי ואיפה? תענה לי. 3,000, לפי כן. 3,600, 3,900 שנה. לא משנה. מה זה קשור אבל? מה אכפת לך? אני אמרתי לך מה לשאול? לא, אוקיי. אז אל תגיד לי מה לשאול. בסדר. אז אני שואל אותך. כן, נו. מתי נוצר, אמרת זמן? 3,300 פלוס. עכשיו איפה? פה, מה זה איפה? איפה נוצר העם? פה? פה? במדינת ישראל, איפה הוא נוצר? פה נוצר העם. איפה נוצר העם? אמרת לפני 3,000, כמה המדינה קיימת? מה זה קשור? כמה המדינה קיימת? לא, מה אתה מנסה לבלבל את הדברים? מה זה קשור ליום עצמאות? העם היה בגולה,
יצאנו מהגולה, הייתה שואה, הקימו פה מדינה, למה לסתור את יום עצמאות? מה זה סותר אחד את השני? מה זה הדבר הזה? למה אתה עצבני ואדום? לא, אני עצבני, כי אומרים, מה זה יום עצמאות לא שלנו? לא הבנתי. יצאנו מהפרות אירופה, אחרי שטבחו בה 6 מיליונים, באנו לפה, אנשים נאחזו בביצות, הקימו דברים, ופתאום כל אלה לא שווים, הם פוסט ציונים, הם לא ציונים. אתה רוצה שאני אענה? בזכות אנשים כאלה. הקדוש ברוך לא היה עוזר לנו אם אותם אנשים לא היו עושים את הדברים האלה. אז כל אחד כבודו במקומו. אסור לקחת ציבור מסוים ולהגיד אלה לא שווים. כמו אני הייתי רואה שהילדים שלי היו קטנים, הייתי אומר להם יש מבצע דוס את הדוס, ככה הייתי אומר להם. לא ידעתי, הייתי גם בורות. היום אני מבין שיש גם ציבור אחר, יש לו את הצרכים אחרים. יש מקום לכולם במדינה הזאת. עכשיו, הסיפורים שלושתם אנחנו מכירים, זה בסדר, עם ישראל חייב, אבל איך הוא חי? שכל אחד נתן לו צ'פחה? היום אתה פה, יש לנו כבוד להחזיק חרב ביד אחד, ספר תורה ביד שני, זה בסדר, אבל להגיד יום העצמאות לא שלנו? איפה כל האלפים האלה שמתו? גמרת? ונהרגו? אני פשוט לא מבין את זה, שתבינו על מה אתה מדבר. מתי תבין? במקום לאחד לבבות, אז אתם אומרים, לא, בסדר, יודעים איך הוא חי 3,300 שנה, ראינו איך בגולה הוא חי, בכל מקום גירשו אותנו, בכל מקום נתנו לו צ'פחות, אז הגענו למדינה הזאת. הקמנו את המדינה, יש יום עצמאות, זה לא סותר את הכל. אז למה להגיד יום העצמאות הוא לא שלנו? מה זה הדבר ההזוי הזה? גמרת? כן, גמרתי. אבל עזוב, אנחנו מדברים עכשיו, זה קצת באמת... תקשיב רגע, עוד יחשבו שאני מביא אותך שחקן, אתה מבין? תקשיב רגע. מי שמכיר יודע שאני לא שחקן. אז תקשיב רגע, אני אסביר לך. אני לא אשאל אותך יותר שאלות כי אתה לא יכול לעמוד בהן, אז אני אענה במקומך. אני יכול לעמוד בכל השאלות. השאלות. אתה יכול? אז שאלה הבאה, מאיפה נוצר העם? מאיפה נוצר העם? כן. העם נוצר, אלוהים ברא את האדם הראשון, וממנו ניתנה התורה לעם ישראל, ונוצר העם. לא ככה, אתה דילגת הרבה. אוקיי, דילגתי, לא משנה. אבל מה זה קשור ליום העצמאות? מה זה קשור? מה זה קשור ליום העצמאות? אני אענה לך, אבל אתה לא רוצה לתת לי לשאול. יצאנו מהפרות אירופה והקמנו פה מדינה. מה זה קשור? בסדר, אז יכול להיות שאתה בקיא יותר בהיסטוריה בדיוק. לא, רגע. מה זה קשור לעיקרון הזה? כמה זמן קיים... היום אתה, בזכות זה אתה יושב פה ומרצה ויש לך מזגנים. כמה זמן... בייחוד אנשים שנפלו, ולהגיד אין יום עצמאות לא שלנו? זה דבר הזוי, זה דבר שלא, אין לו מקום פה. מה השם של כבודו? מה השם של כבודו? אתה מכיר אותי, איציק. איציק, תשמע איציק. אבל עזוב, אנחנו כועסים, אתה יודע, רק בשביל להוציא קצת קיטור, הכל בסדר. תקשיב רגע. יש לי הרקה ישר לאדמה. עכשיו, עוד פעם אני חוזר. עם ישראל נהיה לעם כשהוא יצא ממצרים. הוא היה עם של עבדים, והוא הפך להיות עם בני חורין. אם אדם היה עבד, ואחר כך נהיה בן חורין, מה זה נקרא? שהוא יצא לחופש, נו. לחופש. עצמאות. חירות, בסדר. חירות, עצמאות. אז מתי זה היה העצמאות של העם היהודי? שהוא יצא ממצרים. בדיוק. זה חג העצמאות של היהודים. החילונים לא מקיימים את חג העצמאות של היהודים. מה זה פסח? אבל פסח זה חוץ. הם לא מקיימים. לא כולם שומרים על כללי החג, על מצוות החג, לא כולם מקפידים על מצות. אז בגלל שלא שומרים על רגע, זה, אז אנחנו... לא קשור. קודם כל שתדע מתי היה עצמאות. זה העצמאות. זה העצמאות. אין עצמאות אחרת. אחר כך הייתה... היו הרבה גלגולים. אני יכול לדבר? כן. יופי. ואת החג המקורי, האמיתי, שהשם קבע, והוא שהוציא אותנו, ממצרים, הוא שהוציא אותנו ואמר שאתם חייבים לחוג את החג הזה, זכר ליציאת מצרים. לא חוגגים בפסח. אני יכול לדבר? מצות אוכלים. החילונים לא חוגגים פסח, לא חג, שיודעים שזה פסח, ששומרים את תלקות החג, שיודעים מה כתוב בשולחן ערוך, שיודעים מה זה לבדוק חמץ, שיודעים מה זה לשמור על הכל. זה חג. לא, אתה מבין? אני יודע שפסח, ואנחנו נשב בסדר, ונספר בדיחות, ויש כבר אגדות של ציונים,
ויש אגדות של ליצנים, ויש אגדות של השמאל, ויש אגדות כאלה, ויש אגדות של שחקנים, וכל אחד עושה לו אגדה אחרת, והם מסתלבטים על החג ועל הכל. לא. זה קודם כל חג העצמאות. זה אחד. בחג העצמאות, הקדוש ברוך הוא לא ביקש מאיתנו לעשות ספירה. אין ספירה בחג העצמאות. זאת אומרת, נכנס החג, כולם נכנסים, הולכים בית הכנסת, חוזרים, אומרים קידוש, וזה, מתחילים את הסדר. גם בכלל הזה יש כלל. אני יכול לדבר. שאלתי כמה רבנים, אמרו לי... אל תדבר עליהם, אתה שאלת אותי, אני אענה. אם הם אמרו לך, דבר איתם. עכשיו, זה דבר ראשון. עכשיו דבר שני. אתה אומר שיש חג העצמאות, אין חג. זה לא חג. יום העצמאות, נגיד, יום העצמאות. חג הם לא יכולים לעשות, חגים עושה רק השם. זה היו מקריבים קורבן חגיגה בבית המקדש, לכן זה נקרא חג. קיבלנו עצמאות. רגע, חכה. לא קיבלנו שום עצמאות, כי עד היום מערערים עליה. זה אחד. שתיים, אתה צריך להבין דבר נוסף. העם היהודי שיושב באמריקה, זה לא עם היהודי? אתה אומר, אנחנו עם היהודי, זכינו להגיע לארץ, אנחנו עושים בזכות כל אלה שמתו וכו' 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 וכו'. ברור. רגע, ואלה שנשארו שם הם לא יהודים, אלה שנשארו בגרמניה עצמה, אלה שנשארו בפולניה עצמה, אלה שנשארו בארצות הברית, אלה שהלכו לקנדה, אלה שהלכו לאוסטרליה, הם יהודים או לא יהודים? נו, ואם הם יהודים, אבל לא הבנת, רק רגע! אז מה זה קשור? שואל אותך שאלה. הם יהודים, נו. שואל, יש שם אזעקה, הם עומדים, שואל, הם עומדים באזעקה, יש שם אזעקה, חילונים. הם לא חיים במדינה שלהם. למה? אבל זה של העם היהודי, זה עצמאות של העם היהודי. אבל אם יש אזעקה, חייבים לעמוד. אני רואה זלזול, אתה יודע מה, אני שומע זלזול מהדברים שלך. רגע, אתה מזלזל. לא, אתה מזלזל. לא, אתה מתלוצץ. מה אתה מתלוצץ? שואל אותך שמה, למה הם לא חייבים לעמוד? לדוגמה, יהודי חייב לשמור את חג הפסח, בין אם הוא בהונולולו, בין אם הוא בהודו, בין אם הוא מתחת לקרקע, מעל הקרקע, אם הוא באוויר, איפה שהוא לא יהיה, הוא חייב לשמור את החג. הוא צריך לאכול מצות, ואסור לו לאכול חמץ, הוא לא יכול לשנות שום דבר מזה. זה נקרא חג, וזה נקרא מצווה. עכשיו, לא עומדים בצפירה, כן עומדים בצפירה. עכשיו אני אסביר לך. יש יהודים חרדים, ממש חרדים, ניצולי שואה, והם לא עומדים בצפירה. אתה יודע למה הם לא עומדים בצפירה? אבל כל המשפחה שלהם מתה. כל המשפחה נספתה, והם לא עומדים בצפירה. למה הם לא עומדים בצפירה? מה, דווקא? ברוגז? מה, למה? כל הצפירה זה מנהג גויי. אין לזה שום בסיס ביהדות, בהלכה, כלום. צפירה זה מעשה של גויים. הגויים שלא יודעים מה לעשות, אין להם תורה, אין להם הלכה, השם לא דיבר איתם, לא כלום. אז הם החליטו להנהיג איזו הנהגה שהיא תאחד את כולם, להודיע כולם עכשיו עומדים. אז כולם עומדים. נו, ומה זה מועיל? תן לי רגע לדבר. עכשיו כולם עומדים. מה זה עוזר שכולם עומדים? עמדו. יש כאלה שעושים תאונות. מה זה עוזר שכולם אוכלים? אוכלים, מה? אני אסביר. יש הבדל, אוכלים, זה מזין, ואני חי מזה. מעמידה. זה נותן כבוד לאנשים, זה נותן... כבוד! לא הבנתי. תגיד מזמור תהילים. תגיד משנה שזה מועיל לנשמה. אבל זה מה שקבעו במדינה, זה מה שקבעו. לא הבנתי. לא הבנתי. אם המדינה אומרת שבפורים צריך לדפוק פטיש בראש של השני כי זה מצוות החג, אז אני חייב, אם כתוב שבעצמאות צריך לעשות מנגל, אני חייב לחפש חורשה? לא הבנתי. מה זה קבעו? מי קובע לי? כתוב באוטובוס שתו מיץ, אני חייב לשתות מיץ. מה קרה לך אתה? קבעו. מי קבע? רגע, סליחה. זאת אומרת, לפי ההיגיון שלך, אתה גם בית משפט, מה שהוא יגיד, זה בכלל לא, אתה לא קשור אליו. אני אסביר לך. אם בית המשפט... צריך להפריד את הדת מהמדינה, זה הכל. אני אסביר לך. אז גם בית שופט יגיד, מי זה השופט הזה? אני אגיד לך. אל תלכו לצבא. אני אגיד לך. בית המשפט אומר בעצמו,
מי אתם הרבנים שתגידו בכלל לתלמידים שלכם מה לעשות? אנחנו אומרים שחיילות וחיילים יהיו ביחד בטנק. כן, כן, אנחנו אומרים, כן. ככה צריך להיות צבא נשי, גברי, גברי, נשי, מגדרי, רית, אז לשבת בבית, אוקיי? ואחרים שיעשו את העבודה השחורה, זה יותר טוב. תן לי להסביר לך. יש שני עמים שיש אצלהם נשים בצבא בגיוס חובה. ישראל וצפון קוריאה. תקשיב. קינג קונג קינג, אתה עכשיו נהיית קינג קונג קינג. עוד מאוד יחייבו אותנו לעשות תסרוקת שלו, לעשות קרחת פה וללכת ככה. למה קבעו? רגע, אבל זה לא נכון. מי שלא רוצה ללכת לצבא מתעמד, את לא הולכת, על מה אתה מדבר בכלל? לא, מונעים מהם עכשיו, זה מה שהם עושים עכשיו. עכשיו תקשיב רגע. בחורה שלא הולכת לצבא לא הולכת. אני עוד לא גמרתי את התשובה. עכשיו. אני לא גמרתי את התשובה. יש עכשיו. וכולם פה צוחקים, כאילו אתה איזה כוכב עליון. כאילו אתה כוכב, לא אני. אני לא כוכב. הפוך, מי יעשה את הכל, אתה? עכשיו מה קרה? תקשיב, בא חילוני, אני אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא צם בתשעה באב? חרב הבית, אתה יודע, בית המקדש חרב. אומר, עזב אותך בחייאת דינק, מה שקרה פעם, מה זה ענייני, זה לא אכפת לי, אבל מתו מיליונים, אני אומר לו, מתו מיליונים. אומר, לא מעניין אותי. בסוף מתרגז, אומר, עזוב אותי, אני כופר, אני לא מאמין. אני בכלל לא מאמין, עזוב אותי, אני כופר. זה לגיטימי מה שהוא ענה לי? לגיטימי? אני אומר לו מה העם היהודי. חלק זה מבורות, שתדע לך, בורות וחינוך. שואל שאלה, זה לגיטימי? תראה, מה זה לגיטימי? יוסי שריד היה משכיל? היה משכיל, נו. שולי נעליים הייתה משכילה? אוקיי, אז הם לא... שואל אותך שאלה. אבל הם שמרו תשעה באב, לא. לא. למה הם אמרו? אנחנו כופרים, לא מאמינים. אוקיי. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אז אתה אומר, באותו מטבע אתה עונה לי. אני לא מאמין בזה. ביום עצמאות, אז זה... אם אתה יכול להגיד על כל החגים של ישראל ועל כל התורה, על הכל. אני לא מאמין, אני כופר. הדתי אומר לך גם אני. כופר. זאת אומרת שלא צריך... אבל מה זה... רגע, כל יום העצמאות הזה, שאתה בסך הכל חוגג, שקיבלנו... לא הייתה לנו מדינה לפני זה, נכון? אז מה לפי דעתך היו צריכים לעשות? לא להתייחס לזה, אז עשו יום עצמאות. אני אמרתי להם לא לעשות? לא, אבל אני אמרתי להם לא לעמוד? אני אמרתי להם משהו, תעשו מה שאתם רוצים, אבל מה אתם קובעים לי מה לעשות? אני קבעתי לכם, כנס לבית, תחגוג את החג, כנס לבית, אתם אומרים זה כפייה דתית. אם אני אגיד ככה, כפייה דתית, אז מה אתה כופה עליי לעמוד? לא רוצה לעמוד, רוצה ללכת, רוצה לרוץ. אם הצלמים לא עומדים ומצלמים את החרדים כל פעם, אם הם מחללים את החג העצמאות, הם מחללים. אז מה? מה יש בזה? אומרים תהילים, אומרים משניות, ככה אנחנו אומרים על הנפטרים שלנו, על אבא, על אמא, על סבא, על סבתא. ראית פעם מישהו בשבעה מוציא משרוקית? כולם עומדים? זאת אומרת, ליום העצמאות אין שום משמעות מבחינתך. זאת אומרת שקיבלנו את המדינה, לא צריך לעשות מזה שום דבר. מי אמר? תעשה מה שאתה רוצה. עכשיו אתה שאלת שאלה יפה. אתה אומר למה לא שרים את התקווה, נכון? אתה נפגע מזה שלא שרים את התקווה? אני חושב שזה המנון לאומי. שמעתי. מכבדים, שואל אותך. עכשיו אם אני אעמוד מולך ואני לא רוצה לשיר את התקווה, אתה שר ואני לא שר, מה אתה מרגיש? אני מרגיש שאתה לא מכבד אותי. ואם אני שר עכשיו שיר השירים ביום שישי ואתה לא שר, איך אני מרגיש? אם אני יודע שאני ישיר איתך וזה יעשה לך טוב וזה לא יפגע בך, הנה אני אומר לך זה יעשה לי טוב, אתה בא לבית כנסת? אז אתה בא לבית כנסת? יום שישי, כל שישי אתה בא איתי לשיר שיר השירים. לא צריך להגזים כל יום שישי. אתה רואה? אז מה כל עצמאות אני צריך? כל פעם שתיגמר החתונה אני צריך להגיד התקווה בחייאת דינק. פעם אחת אני אומר בשנה מספיק. אבל יש מסגרות שאנחנו... רגע, עכשיו בוא אני אגיד. אתה לא יכול לבעוט בכולם. רגע, עכשיו... כן, אני אסביר לך רגע משהו מדהים. היום או אתמול, שופט בבית המשפט העליון בשם ג'ובראן אמר שצריך לבטל את ההמנון הלאומי התקווה
כי הוא לא מבטא את כל אתה מבין? אומר שופט עליון שזה חרטא כל מה שאתה מדבר. הוא אומר זה בכלל לא המנון לאומי. יש פה כל מיני דתות, כל מיני מאמינים שונים. מי קבע את זה? אתה יודע מי בכלל חיבר את התקווה? אתה לא יודע. לא, אני יודע, שכחתי. אתה שכחת. גם הוא שכח שהוא חיבר. קראו לו אימבר. אימבר היה מסטול כרוני באירופה, שכוב על המרצפות ברחובות, והוא חיבר את ההמנון הלאומי. היה לו עוד כמה בתים שהורידו אותם כי הם היו דתיים מדי, ושינו כמה מילים גם. תראה במכות, תיכנס לגוגל, תכתוב אימבר ותראה. היה מסטול שיקור. מי שחיבר את ההמנון היה מסטול שיקור. תאר לך שאחד פה שיקור בגדרה, אני לא מאמין שיש, אבל נגיד. אבל נגיד שיקור היה שר עכשיו איזה שיר כזה, ופתאום מישהו היה קם ואומר, זה ההמנון הלאומי עכשיו. היו אומרים, זה מדינה של מפגרים. מה? מילא חיים גורי, אבל אימבר? איזה פרס הוא קיבל? הוא לא קיבל שום פרס. זאת אומרת, לא לשיר את התקווה. לא אמרתי מי שרוצה לשיר, ישיר שירים של עבד אל-והאב, ישיר של כולתום, ישיר של מי שאתה רוצה, מה אכפת לי שישיר? אתה רוצה לשיר? מהבוקר עד הערב תשיר. רק תשאיר אותי לבד, עזוב אותי. מדינה, כל אחד יעשה כאוות נפשו, מה שאתה אומר. זה מה שאתה רוצה להגיד? כן. אתה יודע שבמגילת העצמאות כתוב שמה? שזה מדינה יהודית, ומה עוד? לכל תושביה. מדינת כל אזרחיה. בכוונה הכניסו את זה. שהיא לא תהיה יהודית רק. אבל יש לא יהודים, זה עובד. לא הבנת, שהיא תהיה של כל אזרחיה. אז זאת אומרת, כל אזרח יכול להחליט אם הוא יהודי או לא יהודי, אם הוא יעשה את זה או לא יעשה את זה. בשביל זה קבעו את זה בכוונה. ולכן משתמשים בזה מתי שרוצים כל אזרחיה, ומתי שרוצים יהודית. רוצים לסלק ערבים, אומרים יהודית, לא רוצים לסלק חרדים, אומרים כל אזרחיה. אתה מבין איך זה עובד? זהו. עכשיו עוד משהו קטן רציתי להגיד לך חשוב, אבל תקשיב. אני באמת מסתכל, אתה יודע, עושה חישוב מסלול, ואני רואה שבאמת לקחנו את כל תרבות המערב, שזה בעצם סגידה לעגל הזהב, והעתקנו אותה לפה. אני רואה את הדברים. נצרות קונסרבטיבית. אני רואה את זה. אני רואה. תקרב את המיקרופון. אני גם מדבר עם חברים שהם בארצות הברית, הצליחו, אמרתי לו, אוקיי, איזה מסר אתה נותן לילדים שלך, לא באו לצבא, לא שום דבר, אתה שם בארצות הברית. מה ההבדל בינינו לבין הגויים? אני רואה את הדברים האלה. אבל מפה וכל הטקסיות הזה שיום בלילה זה... אבל איך שאתה אומר, יש מקום לכולם. איווה. להיות כזה, תהיה כזה, תשכנע אותי, אני אעשה את זה, אבל הכל בלי לפסול את הצד השני. נכון, ובלי כפייה. בלי לחייב אותי לעמוד או ללכת. מתי לשבת, מתי זה. תן לי את החופש שלי. כל אחד בחופש. תרשה לי להיות גם כופר, לא רק אתה. גם אני. אני גם כן ווייז, כמוך. עושה חישוב מסלול כל פעם, ובודק. רואה שאין טעם לעמוד גם השנה, לא עומד. עושה עוד פעם חישוב מסלול, רואה, אין טעם, אני עסוק, לא עומד. זאת אומרת שלפי מה שאתה אומר לי, אני הולך כל הזמן באותה דרך, ואין לי שום ספקות ושום שאלות, שום דבר. ברור, אני ביררתי את זה, אני הייתי חילוני. אני הייתי עומד, הייתי מניף את הדגל בבן יהודה, איפה שהייתי גר, שם אותו על החזית. אתה יודע, המצעדים היו עוברים מתחת לבית שלי. ואני הייתי, למדתי בתל נורדוי. אבל מה, יום אחד זכיתי שהבנתי שאני יהודי, לא רק ישראלי. אני יהודי, לפני ישראלי. לפני שנייה ישראלי, ולפני שנייה ציוני, היה יהודי בלבד. זה האבא שלך והסבא שלך, הם היו יהודים, קודם כל. אז לא ידעתי מה זה יהודי, לא ידעתי כלום יהדות. ואז התחלתי לפתוח ספר ועוד ספר, ולא הבנתי. וקניתי את כל הפירושים, וכל ההסברים, וכל ראשי תיבות, ומילון תלמודי והכל, והתחלתי לבד, בלי מורה, בלי מדריך, בלי משפיע, בלי כלום. ולמדתי, והבנתי זה האמת. ושמתי את מה שלמדתי בבית ספר, ושמתי מה שאני לומד עכשיו, והתברר זה בלוף. אין פה בסיס, אין פה יסוד. זה לא מתחיל עם יסוד. העם היהודי התחיל בתקופה מסוימת, זה היסוד. אחר כך מתחילים לפרוש ממנו
זה היסוד? זה לא היסוד. זה כמו אתה יש לך אצבע, ופה פתאום נהיה לך ציץ, שיצא לך חתיכת בשר מתוך ליד הציפורן, וזה נתלש בסוף. כל מה שנתלש, כל מה שנבלט מתוך האצבע, סופו להתלש. למה? כי זה כבר לא מחובר למקור, ליסוד. כל מי שמתנתק מהיסוד, מתרחק ממנו, סופו להתבטל. היו כתות בעם ישראל גם כן. היו ביתוסים, צדוקים, איסיים, שומרונים, כל מיני כתות שחשבו שמה? אלה מגזימים, אלה קנאים, אלה פרושים, קראו להם כל מיני שמות. והם החליטו שהם יוצאים דרך חדשה, היו מתייוונים, היו כל מיני. מה נשאר מהם? איפה הם? סלח לי, איפה הם? מי נשאר? רק חוד השדרה האמיתי, היהודי, הדתי, החרדי, ששומר על מצוות השם באדיקות. זה שמר שהעם שלך קיים בכלל. אם לא, לא היה קיים, היה מתבולל מזמן, לא היו יודעים שהיה עם כזה בכלל. לא היה. אם לא דקדוק ההלכה שאנחנו מדקדקים על כל דבר, אם היינו מוותרים פה ומתפשרים פה ואומרים זה כבר לא צריך, זה כבר לא מתאים, זה לא נכון היום, זה היה פעם, זה ימי הביניים. לא היית נשאר. אבל בסופו של יום אתה צריך גם לקיים מדינה, אתה צריך לקיים כלכלה. כל היום שתלמד בספר לא תתקיים כלכלה, זה לא יהיה פשוט. צריך לשלב בין הלימודים. זה שאתה פוסל לאוניברסיטאות, מה פתאום? מה פתאום? אל תלכי למדים מה פתאום? למה אתה אומר? מה פתאום? אני שמעתי את זה בהרצאה שלך ברמות. מה? אתה לא הבנת. אתה אמרת לה, היא שאלה אם יכולה ללמוד באוניברסיטה, ואמרת מלמדים עוד דברים, לכן אל תלכי, אבל אם יש רק את המקצוע שלך, שאין את זה, בדרך כלל... אמרת אבל אתה שוכח מה אתה אומר, אמרת שאני פוסל לאוניברסיטות, אמרתי מה פתאום? לא, ללכת ללמוד, היא שאלה אותי אם ללכת, אמרתי לה לא, אבל אני פוסל לאוניברסיטאות? איך אתה תלמד? איך ילמדו אחרים? אתה חוסם לה את הדרך, איך אתה נותן עצה כזאת? מה זה אוניברסיטה? תגיד לי, אתה קובע לי איזה עצה לתת? לא הבנתי. כשתהיה רב, ישאלו אותך. כשתהיה פרופסור, ישאלו אותך. את הפרופסור שואלים. ללכת להיות חרדי? הוא אומר לא ללכת. לא ללכת. אל תהיה חרדי. אל תהיה חרדי. שואלים אותי, אני אומר אל תהיה פרופסור. אל תהיה פרופסור. אל תהיה פרופסור. הוא אומר, ואני אומר, זכותו להגיד. אפשר לשלב בין הדברים. בוא תראה חרדים בארצות, בכל מיני, הולכים לאוניברסיטה, לומדים והכל בסדר. אתה אומר לבחורה בראשית דרכה, אל תלכי ללמוד, למה מלמדים דברים אחרים. מה תחזיר אותנו לתקופת האלה? אתה שכחת שאתה אמרת לפני דקות. מה אמרתי? מה? אגיד. תזכיר לי. אתה אמרת לחברים שלך, חבר'ה, מה אתם עושים שמה? אתם לא שייכים פה למדינה. תן לי לדבר. אתם הולכים בתרבות המערב. אתה אמרת! בתרבות המערב. אתם הולכים, מה זה אוניברסיטה? תרבות המערב. מאיפה היה בעם ישראל אוניברסיטה? אז מה אתה רוצה לעשות? בחדר ללמוד? אז מה חשבת? איפה גדל החזון איש? איפה גדל הרמב"ם? איפה הוא גדל? באוניברסיטה? אתה צריך לקיים המדינה. מה היית עושה לאנשים? אני אגיד לך מה הייתי עושה. אני אגיד לך. אני אגיד לך מה הייתי עושה. לא, אני אגיד לך מה הייתי עושה. נו מה? אני הייתי בוחר את שלמה המלך שיהיה מלך. הייתי בוחר את אבא שלו דוד המלך שיהיה מלך. שלטו בכיפת העולם. הייתי בוחר את יוסף הצדיק שיהיה מלך. הוא היה כלכלן מספר אחד בעולם. הוא פרנס את כל העולם ברעב. לא ידעו איך להשתלט. מצרים העצומה עם כל חרטומיה וחכמיה. מי היה? אברך צעיר, קראו לו אברך. קראו לו צופנת פענח. היה פותר להם את כל החלומות והכל. לך לפרופסור, תגיד לו יש לי חלום. תפתור לי. הוא ישלח אותך למיון. בפרעה בא יוסף הצדיק ואומר לו אז מי שלט? הוא שלט 80 שנה במצרים, בחור מגיל 30 עד גיל 110. יוסף הצדיק. מי היה מלכות יהודה? מי שלט בעולם? 410 שנה מקדש ראשון, 420 מקדש שני. שלטנו בכיפת העולם. אני שואל אותך, אז מה היית עושה היום במדינה? היית סוגר את האוניברסיטאות? אני לא, מה פתאום? ברמת הפרקטיקה, מה אתה עושה? מה פתאום? מי שרוצה ללמוד, שילמד. רוצה ללמוד תורת חמורבי? תלמד! אני אגיד לך מה ללמוד? אתה
אתה רוצה ללמוד? כל אלה של החמורבי שהם חולים ראשונים, יש לי חבר פרופסור, אומר לי, כל אלה שמדברים, אל תתרמו ועל זה, אלה שיש להם בעיה ראשונים באים, שנעשה להם פרוטקציה ואני אקח להם ויקדם להם את התור. אתה יודע את זה? אני יודע, ואני יודע יותר מזה. שאלה הפרופסורים שהבן חולה והדוקטור אמר לו שאין מה לעשות, הם מחפשים את הרב. מגיעים אליי ואומרים לי, תשמע, מה אני עושה? תקשיב. בוא, אתה אומנם אולי מחולל ניסים, אבל שנינו יודעים שבחיים יש ניסים. ועוד שאלה אחת לסיום יש לי אליך. שאל בני. תגיד לי, אתה שמעת רבי שמעון בר יוחאי? שמעתי עליו, לא אגיד לך שאני... אתה יודע שכל שנה עולים אליו לפחות... כן. מירון. נכון? לפחות 500,000 כל פעם במשטרה וזה, עולים אליו להילולה, דהיינו ליום פטירתו, נכון? היה ראש ממשלה של מדינת ישראל, קראו לו בן גוריון, עם התסרוקת. ואיפה מנוחתו? שדה בוקר. כמה באים אליו ביום ההילולה שלו ביורצייט? אין מניין להגיד קדיש. אתה צוחק, אתה יודע מה? אתה צוחק אחד המנהיגים שכל אלה שמחייכים. אז איך אתם לא מעריכים? איך אתה לא מעריך? איך אתה מלגלג? מתי הלכת אליו? זה בחינוך. מתי הלכת אליו? תקשיב. מתי הלכת אליו? תקשיב. מתי? לא תענה לי רק. אבל לא קיבלתי את החינוך הזה. איזה מחנכים מדינה לא מעריכה את הראש ממשלה הראשון, בלי הראש שלו אין ממשלה, כי הוא נקרא ראש של הממשלה. איך אתם לא הולכים לפחות לכבד אותו, לשרוק עם משרוקית, לעמוד דקה לפחות תעמדו בשבילו. יום אחד בא אליי בן אדם, אמר לי אתם לא מתביישים, אמר לי בן אדם, איך אתה מזלזל בבן אדם וגורם לכל הציבור הזה לצחוק כאילו זה בדיחה. בוא נספר לך סיפור. אתה לא יכול עוולה אחת להשוות אותה לעוולה אחרת. אני אגיד לך שלא מכירים מספיק את יושן בן חי, בסדר, לא למדנו את זה, אבל אפשר... מה, למה לא לימדו? אם אתה מלמד אותי, אתה מלמד אותי, תקשיב, אתה מלמד אותי איך להתנהג לראש ממשלה ולכבד, ואותך אתה אומר לא לימדו, אז מי אתה שתלמד אותי? אם אותך לא לימדו, איך אתה מלמד אותי דבר שלא לימדו אותך? ב-70 שנה האחרונות, מה שקרה, יכול להיות שיש לי חור בהשכלה, אני לא אומר, בור! אבל זה לא אומר שהזכויות של האנשים האלה... אמרתי על זכויות, שאלתי שאלה! אבל שאלת בלגלוג! לא! מי זה בן גוריון עם השערות האלה? על מה אתה מדבר? אני מבסוט בתסרוקת. אני גם מבסוט שאתה בא לי פה הוא ההפך! של טליבן. אתה לא הבנת. הוא ההפך. הבאת את הגלות לפה? אני אסביר לך. אתה יש לך בגדים של קאובוי, אל דבר. שכחת רק את המגבעת של הקאובוי. עכשיו אני אגיד לך דבר אחד. תקשיב, למה אני מבסוט מבן גוריון מהתסרוקת? כי הוא ההפך מקינג קונג קונג. ההוא מוריד את הכל והוא דווקא הפריח את השממה. אתה עושה דבר לא יפה. רגע, תקשיב. אתה מזלזל בבן אדם, תקשיב טוב מה שאני אומר לך. אני לא זלזלתי בשמעון בן יוחאי. נכון. אתה מזלזל. וכולם צוחקים פה, זה בדיחה אסור. אני אסביר. אתה צוחק, תראה מה כל הקהל הזה של אטומים צוחקים על בן אדם שנתן... על מה? איציק, אני אסביר. לא יאומן איך שאתה עושה את זה. אתה עושה פה בדיחה מזה. איציק! יש לכם תוכנית בטלוויזיה, קוראים לה ארץ נהדרת. יש שם ליצן... לא יכול לראות את זה, עזוב. יפה. הבן אדם מהרגע שהוא מתחיל עד שהוא מסיים, הוא רק מזלזל בתורת ישראל, בחכמי ישראל, בכל. אתה לוקח דוגמה ממנו ועושה את זה הפוך על הפוך. זה התרבות שלכם, אתם שמים אותו שם, כי זה התרבות. זה דרק, אני יודע. הוא דרק? אז יש הרבה דרקים כאלה. אז תקשיב, עכשיו רגע. זה לא אומר שבגלל שיש כאלה אתה צריך לעשות גם את הבדיחה. לא, מה פתאום, אתה לא הבנת מה אני... אתה זלזלת בו. לא הבנת מה אני רוצה להגיד. ראיתי את הדיבור שלך. אז בוא תשמע, אתה כן, יש לך את הפסיכולוג. לא מתאים לך באמת, לא. תקשיב. במקום לאחד אתה לוקח בן אדם. תקשיב, די, תרגע. עכשיו מה שרציתי להסביר לך, תקשיב, לא חשוב, עזוב אותו רגע, תקשיב רגע, תקשיב, עזוב אותו רגע, תקשיב. הדוגמה שאני אמרתי, הלו. אני רואה את התוצאה הסופית שאתה יושב פה
שלא היה לנו שום דבר, בזכותו, בזכות אנשים שהיה להם תקשיב רגע! גם בזכותו וגם בזכות אלה שהתפללו וחרדים. כל אחד יש לו את מקומו. תקשיב. אבל לזלזל באנשים... איציק. אתה רואה מה אתה עושה לאנשים איציק האלה? זה אתה. תופס משהו. אתה. אני תקשיב, טוב, אני. תקשיב. אני רציתי להגיד... תאחד לבבות, אל תתן... אני רציתי להגיד לך שהולכים, תקשיבו, שהולכים לרבי שמעון שנפטר לפני 2000 שנה בערך. כולם הולכים כל שנה מיליונים. רק באותו יום הולכים כ500,000, אבל כל השנה עולים מכל העולם אליו. מה מבקשים? רפואה, ישועה, הצלה, כל מיני דברים. אני אומר, ראש ממשלה, שהיה הראשון, שבנה את המדינה לשיטתך, וכו' וכו'. איך יכול להיות? אף אחד לא בא לבקש ברכה, לא עצה, לא הצלה, לא תרופה, לא שום דבר, לא שיבוא בחלום אפילו, כלום לא באים אליו. למה? ורק לפני 70 שנה, ועוד רואים סרטים שלו, ומכירים אותו, ויודעים מה הוא פעל, ומה הוא עשה. איך לא הולכים אליו? זאת אומרת, לא מעריכים אתם את האנשים שלכם. אתם לא מעריכים. אנחנו מעריכים את האנשים שלנו. אתם לא מעריכים. אתה רואה, אתה כבר עושה פה הבדלה בין שני... זה כאילו שני גופים. אתה ואנחנו. זה מה שאתה אמרת מההתחלה. השאלה הראשונה שלך הייתה, למה אתם לא עושים זה... חלק. עכשיו תתייחס לחלק האחר. לא, אבל זה חלק. חלק, אז אני עונה על החלק. עכשיו הכל תקשיב. יחסי, אתה יודע. אחד שאל אותי, תגיד לי, אתם החרדים לא מתביישים? איך אתם לא מתביישים? על תלמידי רבי עקיבא שמתו, אתם שבועות אתם מתענים ותעניות ולא מסתפרים ולא שומעים מוזיקה. מה, לפני 2000 שנה מתו ככה? כמה מתו? 24,000 איש. בשביל 24,000 איש אתם שבועות מתענים. אז אלה שמתו 6 מיליון, אתם לא יכולים לעמוד דקה? איזה שאלה פצצה. אמרתי לו, בוא אני אגיד לך תשובה. אנחנו על 24,000 תלמידי רבי עקיבא במשך 2000 שנה, כל שנה מתענים שבועות, ואתם על 6 מיליון רק דקה? אתם לא מתביישים? אתה עושה השוואות כאלה, אתה יודע מה? איציק, תודה רבה. כן, תן לה גברת. כן, יש לנו שאלה מאיציק. היי. היום יש לי רק שאלה בלי ביקורת, לפי בקשה מיוחדת. יפה מאוד, אתה מתחשב בי, תודה. רציתי לשאול משהו שחשבתי עליו. אנחנו נבחרנו להיות עם סגולה מכל העמים, ובסוף, אם אתה עושה בסוף את החשבון בסוף, אתה רואה שבקושי אנחנו עוברים את אחוז החסימה. כל העמים מתרבים, גודלים, מתעצמים, ואנחנו נשארנו קומץ שלא עובר את אחוז החסימה, כמו שאתה לא עברת בבחירות. איך אתה מסביר את זה? כאילו, בעצם אם אנחנו עם סגולה, היינו צריכים לגדול, להפיץ את תורתנו, ובמקום זה נשארנו קומץ, בטל ב-60 מבחינת הגודל, כן? כן, אני אענה לך. מה יש יותר, זהב או חול? חול, ברור. מה יותר חשוב? הזהב, בסדר, אבל... הוא לא עבר את אחוז החסימה. איציק, גם אני לא עברתי את אחוז החסימה, זה אומר שאני זהב. עכשיו אני אסביר לך משהו, עוד דבר. לא צריך הרבה. הקדוש ברוך הוא אמר במפורש בתורה, כי לא מרובכם בחר בכם השם, כי אם המעט מכל העמים. אבל מצד שני הוא אומר פרו ורבו, אז איפה פרו ורבו? זה הוא אמר לכל העולם. אוקיי. זה המצווה הראשונה בתנ"ך לכל הברואים. אבל אתה צריך להבין, היה אדם אחד קראו לו אברהם, והוא גילה את האמונה לכל העולם כולו. היה אדם אחד קראו לו משה, הוא מאלה שלא עברו את אחוז החסימה, והוא נתן את התורה לכל העולם, וגם הנצרות והאסלאם מבססים את התורות שלהם על התורה שלנו. כן, אבל למה שלא יהיו עוד רבים כמונו? אם אנחנו כל כך עם סגולה,
אז האינטרס של האלוהים צריך להיות שאנחנו נהיה יותר. עצם המילה סגולה זה לא הרבה. אבל בכל זאת זה קצת פרופורציה. אז זה פרופורציה גדולה מאוד, תקשיב, 13 מיליון כיום ידועים. רגע, מתי היינו הכי הרבה אוכלוסין? זאת אומרת, כאילו באיזה תקופה היה הכי הרבה יהודים? לפני השואה? מתי? לא, כשהיינו במצרים... כמה היו? כמה? היו מיליונים, אבל תקשיב. מיליונים, אתה בטוח? תקשיב. ירדו למצרים 70 נפש. 70 רק, 70 בני אדם. בתוך 210 הם הגיעו מינימום ל-15 מיליון. 15 מיליון? כן, תוך 210 שנים. ולמה כמה היו מצרים? מצרים היו יותר. כמה יותר? מה זה? הייתה מעצמת על, כמו אמריקה של היום, זה היה. השאלה אם יש נתונים מדויקים על האוכלוסייה, נראה לי שקצת במיליונים קצת פה... מה, למה? לא נראה לי 15 מיליון, לא נראה. אני אסביר לך איך זה הולך 15 מיליון, בוא תקשיב. אלה שיצאו ממצרים זה היו רק חמישית. בחמושים עלו בני ישראל ממצרים. 80% מתו במצרים יהודים מבני ישראל במכת חושך. הם לא רצו לצאת ממצרים, לא רצו. אז רק 20% יצאו והם היו לפחות מינימום 3 מיליון. למה? כי בתורה נספרו כל הגברים מגיל 20 עד גיל 60, ושבט לוי נספרו מבין חודש במעלה, והם היו 600,000 גברים, לבד מנשים וטף, וזקנים. אז תעשה חשבון, אם לכל הגברים יש נשים, זה 1,200,000. ואם לכל אחד אפילו אם יש רק 2 ילדים ועוד מישהו זקן, סבא או סבתא, הגעת כבר 3 מיליון במינימום. כמה היו לדעתך במעמד הר סיני? מינימום 3 מיליון. 3 מיליון? עשיתי לך חשבון ברור. לא, אבל במעמד הר סיני, כאילו, זה וואחד עיר. יש איזה שרידים לעניין הזה? איפה, כאילו מה, ישנו מתחת לכיפת השמיים? לא הבנתי, באוהלים? לא. 3 מיליון? אתה לא יודע שהיה להם ענני כבוד? 7 ענני כבוד שהיו מכסים עליהם? הרי הם הלכו 40 שנה במדבר. זאת אומרת, היה כל הזמן מאחוריהם שכמיה כזאת. איווה. הבנת? שכמיית הגנה. עכשיו שתבין, זה לא רק שעם ישראל היו עדים למעמד הר סיני, גם אומות העולם היו עדים למעמד הר סיני, כיוון שכל העולם ידע ממעמד הר סיני והם סירבו להשתתף, כי הקדוש ברוך הוא חיזר קודם על הגויים וביקש מהם לקבל את התורה והם סירבו. בגלל שהם סירבו, אז הוא פנה לישראל, וישראל אמרו נעשה ונשמע. זאת אומרת שהשיוך הזה של עם סגולה הוא בא אחרי מעמד הר סיני, לא לפני כן. נכון, ברגע שקיבלנו את התורה. זאת אומרת, לפני זה היינו עבדים שם. זה כאילו... נכון, היינו עבדים במצרים. ואז לפי מה, למה בחר בנו אלוהים? ואתה יודע למה היינו עבדים במצרים? בשביל לקבל את התורה, אתה צריך להיות עבד לקדוש ברוך הוא. אבל לא היינו לקדוש ברוך הוא, היינו עבדים למצרים. לכן חינך אותנו קודם כל, אם לאדם שהגובה שלו 60 סנטים, פרעה, אתם יכולים להיות עבדים. 60 סנטים? זה היה הגובה שלו. על מה אתה מדבר? מה זה 60 סנטים? 60 סנטים זה 55 ועוד 5. 60 סנטים. מה זה? זה לא גמד אפילו. נכון, הוא היה יושב על המדרכה ומנענע את הרגליים, כן. זה היה פרעה, כן. מה זה? זה נראה כמו איזה... זה נראה כמו כמיקי מאוס כזה, כן. רגע, מה היה הגובה הממוצע של האנשים? היה גובה ממוצע עד 2.40 בערך. 2.40? מה זה, נפילים? משה רבנו ואהרון היו 5 מטר פלוס. מה? ששמעת. רגע, אולי הם נשארו מתקופת הדינוזאורים? לא הבנתי. לא היה להם זנב. 5 מטר? 5 מטר, 10 אמות, כן, 10 אמות. 10 אמות? העמידות הן מדויקות, אתה בטוח? מדויק, כן. 5 מטר? כן, מאוד. אפילו קינג קונג לא היה בגובה הזה. מה לעשות, בטח, הוא כזה שם בהוליווד, רק מגדילים אותו. מכל מקום, תבין, סגולה זה מעט, סגולת מלכים זה מה שהם שומרים באוצר, כמה אבנים טובות והכל, זה נקרא סגולה. סגולה זה תמיד מעט, אחרת זה לא סגולה. אם זה דבר מצוי להמונים, אין בזה שום סגולה.
וכל דבר שהוא המוני אין סגולה. סגולה זה רק מעט. תגיד לי, אם היינו באמת עם סגולה כזה, אז איך זה שלא השכלנו להגיע לעצמאות ולשקט ורוגע, ואיש תחת גפנו יישב? איך לא הגענו לזה? יפה, שאלה יפה. בגלל שלא מקיימים את מצוות התורה, אז נענשים כל פעם להיות בגלות אצל אומות העולם. אתם לא רוצים לשמוע לי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, נשלח אתכם למישהו אחר שתשמעו לו. מי בשר ודם כמוכם, שהוא ירדה בכם, הוא ישעבד אתכם, יטיל עליכם מיסים, יגייס אתכם לצבא שלו, תלחמו בשבילו, במקום שהייתם שומרים את התורה והמצוות שלי, והייתי גואל אתכם. תגיד לי, לדעתך זה היה מתוכנן שהוא העביר את כל בני ישראל, את כל האיסורים ואת כל המכשולים בשביל לחשל אותו ולעשות ממנו עם סגולה? זה מה שאמרתי קודם, ש40 שנה במדבר. אבל היו צריכים עוד 40 שנה לדעתי. לא, קיבלו 210 קודם, ועוד 40, תקשיב, קודם 210 שעבוד הגוף, לדעת שבשביל לעבוד את הבורא, זה הרבה יותר קל, לשבת במקום כזה, ללמוד תורה עם ספרים כאלה, זה כיף שאין כדוגמתו, זה לא לעבוד. טוב, זה בזכות הטכנולוגיה. רגע. הפוסט-ציונים. נכון, ואז היו נוקסים בהם ונותנים להם מכות וצריכים לעבוד בחמר ובלבנים, זה כבר רואים שיותר טוב. אחר כך במדבר הוא היה צריך לחנך אותם שאני זן ואני מפרנס ואני משגיח עליכם. הנה לקחתי אתכם למקום שהאדם לא יכול לחיות, אנשים מתים. לשים בן אדם במדבר, מיליונים עם טף, זה למות. לאן אתה לוקח אותם? למדבר. מה יש שם? יש מכולת, יש קניון, אין כלום. לאן אתה לוקח אותם? בלי אוכל. וגם צידה לא עשו להם. יצאו בלי צידה מספקת. כמה נשארו אחרי המסע הזה? למעט אלה שמתו, נשארו 600,000 גם בכניסתם לארץ ישראל, בדיוק אותו חשבון פחות או יותר. זאת אומרת 3 מיליון היו, נשארו 600. לא, נכנסו לפחות 3 מיליון שוב. אלה שמתו באו במקומם. היו כאלה שמתו... אני שואל, ממעמד הר סיני עד לרגע שהם הגיעו לארץ ישראל, כמה זמן? 40 שנה, אותם 3 מיליון, במספר נשארו פחות או יותר אותו דבר. הבנתי. טוב, תודה רבה. את השאלות הקשות נשאיר לפעם הבאה. איווה, תהיה בריא, איציק, תודה. כן, שאלה פה, שורה ראשונה. מתי אתה הולך לרבי שמעון בר יוחאי? הנה, אנחנו מדברים על זה עם הבן, שתיתן לו אישור, יש אישור, יאללה. כן. שאלה. תן לי איציק, תן לי איציק. יאללה איציק, אין ברירה, כבר באת, התכוננת. טוב, קודם כל ערב טוב לכל הקהל הקדוש הזה. ערב טוב. אני רוצה להעלות כמה נושאים ואשמח לקבל את הגרסה שלך. אוקיי. קודם כל, לא מזמן חגגנו 70 שנה למדינה, ואני מבין שיש כל מיני דעות, אבל אני רוצה לשמוע מה דעתך על האמירה, יום העצמאות הזה זה לא יום העצמאות שלנו. מה אתה אומר? זה מבית מדרשך. בוא תסביר לי את ההיגיון של זה. מדינה ריבונית, אחרי 2000 שנה של גלות, של מלל, דיבורים מלל, הקמנו מדינה, לא יכולים לחגוג חג עצמאות, אז אל תאכל בשר, תקרא תהילים. אבל מה האמירה הזאת? זה דבר שהוא חמור מאין כמוהו, זה רק יכול לגרום לקרע. ולדעתי, אם זה יצא מבית מדרשך, וזה גם לא רק אתה, זה אמירה מאוד קשה. מה יגידו כל אותם חללים שנפלו במלחמה? מה, יותר טוב היו שנת 2000, גלות והשפלה? קמנו מעפרות אירופה, הקמנו מדינה, גם נגד השליחים שהקימו את המדינה, גם עליהם יש לך מה להגיד, גם עליהם אתה מתגולל. וזה בדיוק בניגוד למה שלמדנו על הדרשה של הצדיק וכל הדברים האלה, שזה בדיוק להפך. הם היו שליחים של אלוהים לאותו עת, והם הקימו את המדינה, הם עשו את חלקם, הם לא היו דתיים, אבל זה לא סיבה להתגולל עליהם. קודם כל... וכל האמירה הזאת, תן לי לסיים, וכל האמירה הזאת זה לא יום העצמאות שלנו. ואתה מחייך כאילו, אתה יודע, כאילו האמת רק אצלך, היא לא רק אצלך, תאמין לי, עם כל הידע שלך בתורה.
פה יש עניין שהוא עניין של מדינה שקמה, מותר לה לקבוע חגים, מותר לחגוג אותם, כל אחד בדרך שלו, אבל להגיד זה לא יום העצמאות שלי? אז תחזור לגולה, שם יותר טוב. 2000 שנה, מלל, דיבורים, מלל. באו אנשים, נאחזו בביצות, עשו אותם, נכון? שגם לדתיים וגם לחרדים יש להם את התרומה. השילוב זה השילוב המנצח, אבל להתגולל על ציבור שלם, זה בדיוק מה שאתם עושים. וזה גם מהצד החילוני אותו דבר. יש בורות מדהימה. אני אומר שבמדינה שלנו יש מקום לכולם, אבל קודם כל ללמוד את העובדות. לי חסרות הרבה עובדות בנושא של דת, ואני מנסה ללמוד את זה. אבל לכל האלה שלומדים בחדרים וכל, הם לא יודעים בכלל מה זה יום הזיכרון, מה זה אנשים שנהרגים במלחמות. תאמין לי, אלוהים עוזר למי שעוזר לו, מי שלא יעזור לעצמנו אם לא נעזור לנו, וראינו את זה היטב בגולה, ראינו מה זה שלא עזרנו לעצמנו, מלל ודיבורים בחדרים לא עזרו, שחטו את כולם, זה הדבר הכי משפיל שיש. והקמנו סוף סוף מדינה, אז מה זאת אומרת להגיד לא יום עצמאות לא שלנו? מה זה במקום מציאת מצרים? זה לא קשור. פסח בפסח, יש חגים ויש יום עצמאות. קמנו מחדש מאפרות אירופה, אז מה הסיפור הזה? אני לא מבין את זה. זהו, גמרת? זה דבר אחד, יש הרבה דברים. שאלתי את זה, אבל לא בצורה... לא, שאלתי על הצפירה, לא שאלתי על זה. לא יום העצמאות שלנו. זה דבר, אני שומע את כולם מגחכים, כל אלה שלא הולכים לצבא מחייכים, לא יום עצמאות שלנו. מה זאת אומרת? רגע, חכה. מה התרומה שלך לעניין הזה לקרב לבבות? פה צריך לקרב לבבות, ולא להגיד זה לא שלנו. מה זה הדבר הזה? איציק, שמענו. כן. עכשיו תשמע. פעם אחת חייל מצרי ראה חייל ישראלי מעבר לגבול והם דיברו, אז הוא אמר לו שארץ ישראל היא שלנו. אז המצרי אמר לו, ארץ ישראל שלך? אתה מקיים את התנ"ך? אתה לא מקיים את התנ"ך, איך אתה אומר שזה שלך? אם אתה מקיים את התנ"ך אז ארץ ישראל היא שלך, בגלל שהשם הבטיח אותה לאברהם, יצחק ויעקב, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. אבל אם לא שומרים, ארץ ישראל לא שלך, לכן גלינו מארצנו, לכן היינו באירופה ולכן שחטו אותנו. למה? בגלל שלא שמרנו על התורה. אז זאת אומרת, אם אתה לא עשית את החגים של עם ישראל, ואתה באת והחלטת עכשיו עצמאות ממי? עצמאות ממה? אם אתה עצמאי ואתה יכול להחליט בכנסת שאתה עובר על התורה ועל חילול שבת ועל החגים והמועדים, ואתה מסיע אוטובוסים ותחבורה ציבורית של המדינה בתוך המדינה, ואתה כופר באלוקי ישראל, אין לך זכות בכלל על ארץ ישראל. זה אומר החייל המצרי שמבין יותר ממך. עצמאות חילונית? כן, בטח, החילונים החליטו שזה העצמאות שלהם, שכאילו עם ישראל נוסד מחדש בארצו לפני 70 שנה, אבל הם גם דאגו להיות ציונים ולא יהודים. שהציונות אומרת שבמקום שפסקה יהדות, שם מתחילה ציונות. וציונות ויהדות זה לא אותו דבר. ולכן, אם זה ככה, אז זה עצמאות שלך, ולא עצמאות שלנו. אנחנו עצמאים כבר מיציאת מצרים, אם אתה לא יודע. ולכן זה רק נמשך. ברגע שאנחנו לא עושים את המצוות, זה לא משנה אם אתה בארץ ישראל. לכן אתה צריך כל היום להיות עם צבא, מוכן, דרוך, כל הזמן יתקפו, יאיימו, טילים, כל הזמן הגנה. אבל זה היה מאז רגע, תן לי ומימימה, לדבר. גם ימי הפלישתים. לא היה. התקיפו אותנו כל הזמן, לא, מה לא? כשלא שמרו, כך כתוב, תקרא ספר זה שופטים. קשור לזה? זה קשור, ותשקוט הארץ 40 שנה, 80 שנה, תלוי. כשהיה שופט טוב שהנהיג את עם ישראל בדרך התורה, ותשקוט הארץ 40 שנה. חזרו לעשות עבירות,
הקים עליהם את צבא ארם, הקים עליהם את הפלישתים, הקים עליהם את המצרים, הקים עליהם כל פעם מישהו אחר. חזרו בתשובה, עוד פעם נהיה הכל בסדר. ככה זה הולך. אם אתה בסדר, יהיה לך בסדר. אתה לא בסדר, אני אזכיר לך שאתה לא בסדר. אז לכן, צריך לדעת שאנחנו לא אומרים את הדברים האלה. הפוך, החילונים אומרים. הם אומרים המדינה שלנו. זאת אומרת שלך. תגיד לי, כמה המפא"י שהקימו את המדינה באמת רצו את הספרדים? הרי אתה היום הכל מתגלה. היום נפתחו ארכיונים. רואים שהם לא רצו. לא נכון, זה לא נכון. תן לי לדבר, אל תגיד לא נכון. הנה, אתה רואה, זה סוג של הסתה. אתה רואה, זה סוג. מה זה לא רצו? זה סוג של רמאות מה שאתה עושה עכשיו. מה אתה מדבר בחייך? אז אני אלמד אותך פרק בהיסטוריה. מה אתה מדבר בכלל? אני אלמד אותך פרק לא, בהיסטוריה. זה דבר המרוקאים הובאו לא לפה. מה? אחרי חצי שנה בן גורגור אמר להחזיר אותם למרוקו. הם מיותרים פה, הם לא מתאימים. זה אחד. אחר כך רק רגע, לקחו את הילדים של התימנים כאילו זה עבדים ומכרו אותם בשביל כסף. $5,000. איך אתה הבאת גאולה? אתה עשית עצמאות, אתה לקחת את הספרדים, את התימנים, לקחת אותם בשביל שהם ייבשו את הביצות ואתה תעשה אותם סוג ד'. אבל אתה תשב בצפון תל אביב והם יהיו ביישובי הספר, הם יהיו בשר תותחים, הם יהיו ככה. היו עוולות, אבל לא היו, זה ממשיך עד עכשיו. יש מדינת תל אביב, מדינת תל אביב יש, זה עיר הבירה של החילונים, שמה הם מחליטים מה יהיה, מה לא יהיה. אתה לא מבין כלום כי אתה לא רוצה להבין. אני רוצה להבין, תאמין לי, אם אתה רוצה, אבל בצורת הדיבור שלך לא מגיעים לשום דבר, שום דבר. שלך יש חילונים ויש חרדים, אחד ללמוד את השני, יש מקום לכולם, ולא על ידי כך שאתה מלווה את הסילאי. למרות שאתה ראית. לא הבנתי למי בוכים כפיים, מי הולך? אתה יודע מה? למרות. אתה רוצה שנעשה הצבעה? אתה רוצה שנעשה הצבעה? כן. אוקיי. כן, בבקשה. הצבעה. אני אגיד לך מה שאני אגיד ואתה תגיד מה שאתה תגיד, אוקיי? אני אומר שהמדינה הוקמה, היו עוולות, נעשו עוולות, בודקים אותם, לא שום דבר נעשה בכוונה תחילה, אוקיי? הנה הצחוק שלך, מה אתה מלקלק? ואתה אומר שעדיין יש איזה אפליה. איך אתה אומר? רצחו, אבל בלי כוונה. רצחו בלי כוונה, גנבו בלי לשים לב. יפה. אתה עושה לי טובה שאתה מודה על העוולות ואומר רק זה היה בטעות, לא שמו לב. הדרך שלך של ליפוי ולהגיד האחרים לא שווים, לזלזל באלה שהקימו את המדינה, זה לא הדרך. גמרת? זה לא הדרך, כן. גמרת? עכשיו אני אומר, הדרך היא השילוב. קודם כל, בוא הצבעה. תגיד הצבעה. כן. בלי דרשות, תשאל את השאלה, הצבעה. מה לשאול? מה שאתה רוצה, אבל הצבעה. שאלה. היום, יש אפליה במדינה? זה הכל. מה הצבעה? יש אפליה או אין? איפה יש? הנה כולם מרגישים אפליה. בוא תן לי דוגמאות, סתם להגיד כן. אני אתן לך. כל העדר הזה. אני אתן. לא הבנתי, אתה לא מתבייש, אתה קורא לציבור הקדוש, אמרת בהתחלה, קורא להם עדר? תן לי דוגמאות. לא הבנתי, אמרת בהתחלה, אתה רואה את הרמאות של הציונים? אתה רואה? אתה מתחיל את קהל הקדוש, בסוף אתה קורא להם עדר, למה? כי הם לא מצביעים כמו שחשבת. זה לא יפה. מי השרים במדינה? מה, אנחנו עדרים? אתה רואה איך עשיתם? ככה עשיתם, מכרתם את הילדים, כאילו זה כבש. מה מכרתם? $5,000 מחיר של כבש. מכרתם ילדים תימנים. אתה לא מתבייש? עדר עשית מאיתנו. בוא נוריד את הטורים, עזוב. אני אומר, היו אפליה, היו דברים, היום בטח זה לא מגמה. אתה רואה שמי שמייצג אותנו בכנסת, מייצגים אותנו מכל הקשתות.
להגיד שלא הייתה אפליה בזמנו היו, היו האתיופים היו המרוקאים היו, הרוסים היו, כל אחד היה בזמן שלו, אבל בטח שזה לא היום איזשהו כיוון שזה, והיום להזכיר את זה, זה כבר חבל לדבר על זה. מה אתה מדבר? בכנסת כל הזמן מזכירים את זה. הם מזכירים את זה. וכל הזמן עושים חקירות, וכל פעם פותחים את הארכיונים. אני רוצה לתת לך דוגמאות, תסתכל היום מי השרים, מי היה הרמטכ"ל, ותסתכל. לא הבנתי, מי? בגלל מוצא. סליחה, מי? מה? את השמות אני יודע, אבל מי? אוקיי, יש לך את כחלון שר אוצר. כן. מאיזה מוצא הוא בדיוק? מה אכפת לי על מוצא? מאיזה מוצא? מה אכפת לי על מוצא? מי דיבר על מוצא? מה קשור למוצא? איזה אפליה אתה מדבר? מה אתה מדבר? אתה מדבר, תסתכל רוסים שבזמנו הם היו רוסי, תסתכל מרוקאים כמה יש לך שם בתוך הכנסת. זה לא משנה. מירי רגב. לא, זה לא הצבעים, לא מדברים על הצבעים. מה אתה מדבר? אני יודע בדיוק מה אתה אני, מדבר. תשאל את אלה שהצביעו. הם אמרו שיש אפליה, תשאל אותם. בצורה הזאת שאתה מדבר, לאן תגיע? זה לאן אני אגיע? מכרו את אלה ומכרו... אני אגיד לך לאן אני אגיע. במקום לאחות קרעים אתה... אני אגיד לך לאן אני אגיע. אתה מרחיב אותם, זה אני הכל. אגיד לך. אין לך שום קירוב לבבות בדיבור. אני אגיד לך. שום דבר. אתה צודק. אתה צודק. עכשיו אני שואל, רק שנייה. כמה יש פה אנשים, סליחה, תקשיב רגע, תקשיב. כמה יש פה אנשים ונשים שחזרו בתשובה שירימו את היד? הייתם קודם חילונים? כן, הם חזרו בתשובה. מי קרב אתכם? תרימו את היד. אתה אומר שלא מקרב לבבות. אבל לא על ידי הרחקה של האחרים, רגע. מה זה? לא על ידי הרחקה של האחרים, איזה הרחקה? אפילו את הבן שלך קרבתי. אפילו את הבן שלך. קודם כל, אני לא נגד. מה אתה לא נגד? אתה נגדי מהתחלת הערב. מי שרוצה... אתה אומר יוצא מבית מדרשי, אתה מדבר בשמי, אתה אומר בשמי, מבית מדרשי, איזה בית מדרשי? אז אני אומר לך, אני שומע, תקשיב. אתה שומע? אמירה כזאת, תקשיב. אני לא אשם שאתה שומע. זה לא אמירה, אז זה לא נכון? מה, אני אמרתי את זה? הבן שלך אמר את זה, לא אני אמרתי את זה. אבל הוא שמע את זה ממישהו, לא? הוא לא שמע ממני, אולי ממך. לא שמע ממני. תשאל אותו. הנה הוא לידך, תשאל אותו. בוא נעבור לנושא יותר קליל, עזוב. שאלה שנייה. כן, שאלה שנייה. שמעתי שקודם כל איחולי, אני רואה שנהפכת לפרשן צבאי ופרשן מדיני, ובאמת אני קורא את הפרשנות שלך. ואתה מבסוט מזה. וגם נהפכת לדובר של פיקוד העורף, זה גם בסדר. גם טוב, כן? אוקיי, לא, אתה לא מסתדר לי קצת עם איש תורה והדברים האלה, אבל אין בעיה. למה לא? לא יודע. מה, אתה לא יודע שהמנהיגים של עם ישראל היו כולם ראשי ישיבות? עכשיו תן לי איזשהו תרחיש לנושא הטורקים האלה, לא רוצה לכנות אותם במילים, אבל... ארדואנים, כן. מה אתה אומר על הנושא הזה שלהם, הטורקים, האם עלינו להכיר בשואה הארמנית? ודאי. אוקיי, בלי למצמץ. אז בוודאי זה היה צריך לעשות מקודם, חבל שזה נעשה בגלל שיקולים פוליטיים. נכון, עכשיו, בגלל שעשית את זה עכשיו, זה יראה כאילו זה... חבל. אבל צריך לעשות את זה. ודאי כמו שמכירים בשואה ואתה כועס אם לא מכירים בשואה, אז אותו דבר צריך עם הארמנים. מי שעשה צריך לשלם. אוקיי, לא צריך, בקיצור, להוריד את הכפפות. בדיוק. אוקיי. עוד משהו עכשיו שרציתי לשאול. לא, אני... הטורקים האלה בסוף, מה אתה אומר? היחסים ימשיכו או שלנתק אותם? כי אנחנו השפלנו כל היום על ידי הארדואן הזה. ואני לא רואה שכל כך משיבים לו. הוא מתלהב מעצמו, יש לו בחירות, יש לו זה, יש לנו כלכלה, יש לנו זה, אבל בסך הכל בסוף תשמע, נותנים לך סתירה, אתה מראה את הלחי לשנייה. השאלה אם אנחנו צריכים לצאת נגדו בצורה בוטה, או לחכות עד יבוא רזם עד שיבוא לו, כי בכל זאת טוריה זה 80 מיליון אנשים, יש לנו הרבה קשרי מסחר, אבל איפה הגבול? אני אגיד לך, פה אין גאווה ישראלית, כל שכן לא יהודית. הכל זה סחר מחר. מקבלים, לא מקבלים, נותנים, לא נותנים, זה צריך לראות, אתה מבין פה. לכן אומרים, תשמע, אנחנו מקבלים מהם יותר מה שנותנים להם, מצד שני יש ביטחון, ואתה יודע שיש חילופי מידע ומודיעין, ויש בידם כל מיני דברים שלנו שנתנו להם, והם רשעים, העבירו את זה כבר לאיראנים, והם פותחים אחר כך את כל הסודות שלנו, אז יש פה שיקולים לכאן ולכאן, וכו' וכו'. הוא מצפים שהוא יתחלף יום אחד, אתה מבין? זה בן אדם, הלירה שלו ירדה למטה,
מהמצב שלו על הפנים, כבר מבקש מכולם להמיר את כל הדולרים ביורו שיש להם בשביל שיחזרו, בשביל שתתחזק קצת הלירה. אבל אתה יודע שזה הזדמנות למצבים כאלה, לדיקטטורים. נכון, שיפעילו את ההמונים, אבל יכול להיות גם הפוך, שההמונים יצאו עליו, כמו שעושים עכשיו לחמינאי, כמו שעושים עכשיו, קוראים לו דיקטטור ורוצים שהוא ייפול ויכולים להפיל אותו ולרצוח אותו וכו' וכו'. כמובן עם דחף מהמוסד ומארצות הברית, ואתה יודע, אז איך נעשות מהפכות. זה לא סתם אחד יתעורר בבוקר, יש מי שגורם שיתעוררו כאלה ויקבלו גם בשביל זה את המטבים. רגע, שאלת שאלה. עכשיו הוא כמובן מנצל את זה כי יש לו בחירות עוד כמה ימים, וממילא הוא רוצה להראות שהוא המציל הגדול של כל האסלאם, והוא כבר דואג ש1.5 מיליארד כולם, אתה מבין, ינתקו את הקשרים שלהם עם ישראל, רק הוא לא מנתק בינתיים, כי הוא יודע שההפסד שלו גדול, והוא עושה אצלנו תחנה, אתה יודע, בחיפה, והוא מעביר גז וכל מיני דברים לכל מיני מדינות שכנות דרכנו, ואם אנחנו נחסום אותו אז תהיה לו בעיה. אז מכל מקום יש לו אינטרסים, לנו יש, יודעים להבליג, יודעים להגיד, מחזירים בשביל שפה הציבור לא יגיד כמוך איך אנחנו שותקים, אבל הכל חרטה, הכל משחק, הכל חריט, הכל זה בין מדינות, הכל רמאות. כמו שטראמפ עשה לקים קונג עכשיו, אמר לו אני מבטל, אני זה, בשביל שיגיד לו אני רוצה, ועכשיו הוא יבוא, ועכשיו ככה, אתה מבין, בודק אותו, בוחן אותו. זה הכל משחקים של פוליטיקאים, אז אתה לא צריך לצפות לי יותר מדי. אין פה שום בן אדם אמיתי, אין שום בן אדם אמיתי, זה הכל פלסטלינות. אנחנו לדעתך צריכים לתמוך בכורדים? בכורדים? כן, בכורדים. אם אתה היית רוצה שתהיה לך מדינה, למרות שלא רצו אותך מסביב, אז מן הסתם אתה צריך לרצות ולהזדהות עם כאלה שרוצים גם כן את החופש שלהם. איזה ציניות, אתה יודע, המנהיג של הכורדים, הצ'ולן, איך קוראים לו, שהוא כלוא שם אצל... הסיפור שאנחנו עזרנו לטורקים למצוא אותו ולאתר אותו. נכון, זה ישראל, ככה זה ישראל, סחר מחר, מתי שרוצים ככה. מה עשו עם כל צדל? נלחמו בשבילך, מסרו את הגופות שלהם בשבילך, ברגע אחד החליטו אתה מבין להגיד להם ביי, לא מכיר בכם. עשו טובה שהכניסו כמה לפה וזה פה ושם בתנאים מחפירים, ולכן חלק מהם חזרו לשם והפכו להיות סורים נגד ישראל, וביניהם ההוא שנרצח לא מזמן על ידי כוחות ישראל. הכל חביבי צריך להבין, זה לא מדינה שחיה על אמת, על הגינות. אבל אתה צריך לשרוד פה בין כל האלה שרוצים... אז זה אפשר להיות אמיתי גם. אפשר ללמוד תורה וזה רצוי, אבל אתה יודע מה? אם לא תחזיק יד אחד בחרב, לא יעזור שום דבר. העולם יודע להעריך אנשים אמיתיים. אדם שיודעים שיש לו מילה, מפחדים ממנו פחד מוות, כי אם הוא הוציא את המילה, יודעים שזה ככה יתקיים. אבל תראה האיראנים, אנחנו נגיב, אנחנו ננקום, בסוף היום הם הודיעו, נקמנו כבר, הכל סגור. איפה נקמתם? החליטו, נקמנו. הבנת? אנחנו לא, אתה יודע מה, הם לא אמרו את המילה האחרונה. אמרו בינתיים, להיום, כל יום זה משתנה. אבל להיום, זה נכון להיום. תגיד לי עוד משהו, הרוסים בסוריה, האינטרס שלהם שהאיראנים ידחקו משם, או האינטרסים שלהם שהם יישארו? הם לא רוצים שהם יהיו שם, כי האיראנים רוצים לינוק את כל מה שהם השקיעו, והם רוצים לקחת משם את כל מה שיש שם משאבים. זאת אומרת שהסורים מבסוטים, הרוסים מבסוטים מזה שאנחנו נותנים להם כל פעם... בשביל זה הם שותקים, בשביל זה הם נותנים לנו את האפשרות. לא, אבל אני אגיד לך, אז למה הם לא היו מבסוטים מזה שטראמפ יוצא מהסכם הגרעין? מכיוון שהם תכננו בכסף הגדול שהשתחרר לאיראנים, ממח שמם, הם הפעילו את כל הטרול, והם קונים הרי נשק מהרוסים. נכון. עכשיו, ברגע שהוא סוגר להם את הברזים, נכון. אז הרוסים יאכלו אותה קצת. לא רק זה, גם הרוסים יהיו בסנקציות עצמם, כי מי שיעזור לאיראנים הוא מסוכן. המהלך של מלאכתם של צדיקים נעשית בידי אחרים. כן, אתה רואה? השתבח הבורא. טוב, עוד משהו אחד, באמת משהו, סוגיה שהעסיקה פה הרבה את המדינה הזאת, ושמעתי איזה פרשנות שלך ואני רוצה לשמוע אותה עכשיו ממקור ראשון, על הנושא של פרשת אלאור עזריה. רוב האנשים מחזיקים ממנו גיבור, הרחוב גיבור, אני חושב ששם לא הייתה שום גבורה, הייתה שם טיפשות גדולה. בן אדם שמוקף מהמפקדים שלו, הולך ביורה ואחר כך מסתבך בשקרים, היה מודה, עשיתי טעות, יאללה, היה כבר מזמן בבית, סחב את המדינה למיליונים של הוצאות, של משפטים, הסתבך בעסקות, בגרסאות שקריות בלי סוף, ולא הייתה שום גבורה. ראו את זה בסרטון, בן אדם אחרי שהוא כבר שוכב, לקח זווית, הוריד את הכובע, ירה לו בראש. עכשיו, זה לא בלהט הקרב, יש לך מפקד משמאל, מפקד בימין, אתה הולך יורה לעיני מצלמות, ואחר כך אתה מסתבך, עזוב, המפקדים לידו, זה לא שאתה לבד בשדה הקרב, תקשיב,
אבל היה משפט, עזוב, זה לא... מה? אז מי קובע? לא משנה, אבל המפקד ידך. שמעתי שהגרסה שלך, עזוב, תקשיב, יש פקודות הצבא, ואנחנו לא רוצים להיות כמו דאעש, וכל אלה שמתלהבים ברשתות החברתיות, תאמין לי שרובם לא שירתו בצבא בכלל, הם לא יודעים מה זה בשטח במציאות מורכבת כזאת. ולכן המשפט לקח הרבה זמן, ובסוף יצא האמת. לא. אמרת גרסה שיפחדו אחרים בגלל שלקחו חייל שירה והם יברחו, השוויתם איזה מקרה שבכלל אין איזה קשר למציאות. איציק, אתה רוצה תשובה? כן. יופי. הכלל היהודי זה הבא להורגך השכם להורגו, אתה לא צריך לחכות שהוא ישכב, לא צריך שהוא יעמוד, לא אכפת לנו בכלל, עצם זה שהוא בא להרוג, תהרוג אותו ראשון. זאת אומרת, הוראות פתיחה באש לא שייכות. ישר, ישר. אז אתה תהיה, בוא תהיה רמטכ"ל אולי. אפשר לדבר? אתה רוצה שאני אענה? אתה רוצה שאני אענה? הכוח שלהם זה שהם יודעים שאם הם יפצעו אתה תשמור עליהם, הם יגיעו לשם, יקבלו $10,000 על השהייה שלהם, וכמה שהם חיסלו יותר יהודים הם יקבלו יותר משכורת והמשפחה שלהם, והם יממנו אותם כל הזמן, ומיליארדים אנחנו משלמים להם בשביל שהם יוכלו להמשיך לצאת אחר כך בחילופי שבויים. תן לי לדבר, אבל תן לי לדבר. אז הספציפי אני מדבר, הספציפי זה ברגע שהוא בא, הוא בא על דעת להרוג וגם להרג. אין ויכוח. תן לדבר. הוא בא להרוג ולהרג. אבל היום הם באים רק להרוג ולא להרג. למה הם יודעים? שאתה אסור לך להרוג אותו. זאת אומרת זה סבבה, רק אני יכול להרוג ואני לא יכול להרג. אני יכול להרוג ולקבל משכורת, אז למה שאני לא אלך להרוג אותם? אני אלך להרוג אותם ושלום. עכשיו מה קרה לדוגמה? הנה פתאום ישראל משנה ונהיים כולם יותר גרוע מאלאור עזריה. היום מצאו איך קוראים לו שם מטען בתוך הקאטר ופיצצו אותו בפעולת תגמול של ישראל. טנק יורה על עמדת תצפית והורג 3 חמאסניקים. מה הם עשו? הם רק תצפתו. רגע, תן לדבר. מה אתה מוריד אנשים? עד עכשיו ירית בבקתות, במחסנים ריקים, פתאום שינו פאזה, הורגים ממש אנשים חיים בתצפית. מה? אבל לא היה. לסיכול ממוקד לא היה. הוא היה. תגיד, אתה שומע מה מדברים? אני שומע. אני אומר לך, אנשים יושבים בתצפית שם, הם לא מכוונים עליך נשק. אבל הם יושבים שם במקום אוספים מידע עליך, וזה... מה קרה? ולבן אדם בא להרוג, אתה אומר לא להרוג אותו. הוא בא להרוג, ואתה אומר לא להרוג. הוא רק אוסף מידע, אתה אומר כן להרוג. אז אם לא אוסף מידע להרוג, הבא להרוג לו כל שכן. אבל תקשיב. יא איציק! רגע, סליחה, בוא, אל ת... הגיבורים הגדולים יורים בגופות. הנה, ראה אותם. אני מקווה, אני מבטיח לך, תקשיב. קודם כל, יש הוראות פתיחה באש, ויש ברוך השם גם משפט, והבן אדם היה טיפש כי הוא שיקר. גם המ"פ שיקר. סליחה, הוא... גם המ"פ שיקר. זה בסדר, זה לא מוריד מהשקר. זה לא מוריד מהשקר של אף אחד. רצו לעשות עליו סיבוב, כל הפוליטיקאים עשו עליו סיבוב, כל המדינה נכנסה לסחרור, ובסוף יש הוראות פתיחה באש שאומרות מתי מותר לראות. אתה עם כל הכבוד לא יכול להיות רמטכ"ל ולא יכול לקבוע את הפקודת באש, ולא כל אלה שפה, שאנשים אתה רואה אותם ברשתות החברתיות, כולם נהרוג, רובם לא שרתו בצבא בכלל, הם לא יודעים מה זה, לא שרתו, כולם פרופיל, אני חותם לך, אף אחד מהם לא היה מפקד. אני שואל אותך שאלה, הרמטכ"ל איזנקוט נתן הוראה להרוג את כל מי שמנסה לעבור את הגדר, איזה סכנה יש? זה יותר גרוע מהמחבל. קודם כל הוא רמטכ"ל, הוא יכול לשנות גם את הפקודות. אין בעיה, אני רק שואל. מה? אני שואל. זה לא אותו היגיון. אבל אני שואל. אבל אתה בחור נבון. אתה ציוני מתקדם, תקשיב. אנשים נמצאים בגדר. ואתה טליבן מתקדם. ואתה עם צלפים, מוריד אותם אחד אחד. מה הם עשו? בסך הכל קורעים גדר. קוראים גדר? אבל זה בא כבר עם להרוג אותך, כבר בא לידך בטר. אבל הבן אדם שוכב כבר, עזוב, נו, זה לא בסדר. באים גם כן שוכבים כבר. אז מה אתה אומר? אז מה אתה עושה? רגע, אז אתה יורה בהם. למה אתה יורה? למה לא שצו אותו על רצח? למה הריגה? רצח, לפי מה שאתה אומר. תקשיב. זה לא רצח, זה הריגה. שפטו אותו, הבן אדם, תקשיב. עזוב מה ששפטו, תקרא את הפסק דין. נו. אם שפטו אותו, אם זה הריגה, זה היה רצח צריך להיות, נכון? כי אנחנו שהוא היה,
הוא זז שם, בציבור, הגופה שלו זזה. עזוב, אם הוא היה הולך ומודה, מסתבך, עזוב. צריך להיות רצח. תקשיב, בן אדם, אין פה איציק, חוכמה, תשאיר. אין פה שום חוכמה. איציק, תשאיר את זה לאיזנקוט. עזוב. עזוב, בוא אני יאללה. ואתה נמשיך. טוב, לקחתי כבר את הזמן שידור של כולם, אז תעביר למעלה. תהיה בריא איציק. תודה רבה, תודה רבה. איציק, יש לו שאלה, איציק. כשאומרים ארץ זבת חלב ודבש, כן. זה ברכה או קללה? תן לו, תן לו. אני אומר, שאומרים ארץ זבת חלב ודבש, כן. זה ברכה או קללה? זה ברכה. אבל בעצם אם יש לך את כל החומרנות, וזה מה שהמשמעות ארץ חלב ודבש, אז בעצם אתה, בסוף אתה תעזוב את המצוות, כי אתה יודע, זה... אתה כבר הבנת את הכיוון. יפה. וגם אבל רגע. רגע, עוד משהו. וגם שגשוג ופריחה זה בעצם גם סוג של כללה. זאת אומרת, אם המדינה עכשיו משגשגת ופורחת מבחינה כלכלית, אז אנשים יגידו, מה, אנחנו צריכים את המצוות, טוב לנו, אנחנו נוסעים... נכון, בדיוק קלעת. עכשיו אני אז אסביר מה לך. אומר, צריך להיות כל הזמן במה? אני אסביר לך. בחיי חוסר, במה? אני אסביר לך. אין את השילוב? מתי אתה גומר שאלות? רק תגיד לי. יש לי עוד הרבה שאלות. אז ככה. אם כן, זבת חלב ודבש, כבר אמרנו קודם שזה הכוונה, שעל ידי זה יהיה לנו קל לעשות את המצוות. חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון וזית שמן ודבש, כל אלה דברים בריאים, נצרכים לקיום האדם, ועל ידי זה יהיה לו כוחות לעבוד את הבורא יתברך. זה אחד. אז אין שום בעיה ליהנות. יש ברכות הנהנין. כל דבר שאתה אוכל, אתה נהנה. לכן אתה צריך לברך. זה נקרא ברכות הנהנין. נהנים. מותר ליהנות. אבל בדרך של מצווה. ולמטרה ולתכלית ראויה. לא זלילה, אלא אכילה. כי מי שאוכל אכילה גסה, גם לא מברך ברכת המזון. כי זה לא נקרא אכילה בכלל. זה כמו בהמה. עכשיו, זה לעניין זה. עכשיו, פריחה ושגשוג של המדינה, זה טוב מאוד, למה לא? שאלה למה משתמשים. אם משתמשים בזה בשביל להתפקר, להתפרק, לעשות מה שבא לי, או כמו שהיום החרדים, לצערנו הרב, מתנשלים מן החרדיות והולכים לאוניברסיטאות, מכללות, והכל בשביל לשפר את מצבם הגשמי, לא רוחני, זאת אומרת, הם עורקים בעצם, הם עוזבים את מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים, אשר לא יכילו מים, וכי אתה חושב שאם תהיה אקדמאי, אז תקבל מזונות יותר, אז אתה כופר, כי המזונות קצובים, בין אם אתה רק לומד, בין אם אתה רק עובד, המזונות קצובים לכל אחד. אז ממילא כל מה שאתה רוצה לשפר בגשמיות, זה מראה שאתה אפיקוירס, כי אתה מאמין שאתה תביא את המשכורת לפי התואר. ואם יהיה לך תואר, ועל ידי זה שתלמד באוניברסיטה גם נצרות פרוטסטנטית, אז אתה תהיה מאן דהוא ויחשיבו אותך והכל, אז אתה מסתכל רק על העולם הזה. אוקיי, קיבלת את העולם הזה ותשכח מהעולם הבא. אז לכן צריך להבין שאין בעיה שיהיה שגשוג. רבי היה עשיר גדול מאוד, אבל הוא אמר שהוא לא נהנה מן העולם הזה אפילו באצבע קטנה. זאת אומרת, עם העושר הוא עשה דברים טובים, בנה ישיבות, מימן תלמידי חכמים, עשה דברים הראויים, אין בעיה. אם השם העניק לך את כל זה, מצוין, אבל לא שאתה תטרח בעבור זה. אם אתה טורח בעבור זה, אין מציאות שאתה לא תגיד כוחי ועוצם ידי ושכלי ותבונתי והשכלתי גרמו לי זאת. עובדה, לא עבדתי, לא היה לי. עבדתי, נהיה לי. מה אתה אומר? אפיקורסות. כן. וישמן ישורון ויבעט זה בדיוק למצב הזה. בדיוק, כשבן אדם משמין ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, כאילו מה אני לא צריך להתפלל, לא חסר לי כלום, רק שלא יפריע, כמו שאמר בר כוזיבא. מה הוא אמר? אתה אלוקים צבאות, לא תצא בצבאותינו, עזוב, אל תפריע, אל תעזור, אנחנו נסתדר, אנחנו נהרוג אותם, את האויבים, הכל בסדר, אנחנו לא רוצים,
אתה השם זנחתנו, ואל תצא בצבאותינו, לא צריך. אתה מבין? ומה נגרם? 8 מיליון מתו ונשחטו, וגם הוא מת. אז מה, מי שחושב שכוחי ועוצם ידי, הוא היה גיבור, הוא היה גיבור חיל. אבל מי שחושב שהכל תלוי בגבורה, אז אמר הקדוש ברוך הוא, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה. רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. למה אני צריך חסדו? יש לי שוקיים, אני יכול לזה, יש לי גם סוס, יש לי מכונית, אני יכול לעשות ביזנס. לא, אומר לו, אני לא רוצה את אלה, כל אלה אני לא רוצה. אני רוצה את יראי השם שמייחלים לחסדי. ועוד שאלה קטנה. כן. תגיד לי, אי אפשר להיות סתם יהודי טוב, לעשות מעשים טובים, בלי כל הטקסיות הזאת האינסופית? אפשר להיות יהודי טוב. לעשות מצוות בין אדם לחברו. מה הטקסיות הזאת? אין שום בעיה. בואו נעלה לך מושבים על ידינו שם. לא רוצה להגיד איפה, על יד יבנה שם באזור. רוצים לבית כנסת, מתפוללים בקולי קולות, וכל השבוע חוטאים ופושעים וחבל על הזמן. ויש יהודים טובים שבאים... כמוך. אני לא יודע, אני לא רוצה להעיד על עצמי, כמו שאתה מעיד על עצמך, שאחרים יעיד על עצמי, לא... אני אעיד עליך, אתה בחור טוב, ואתה נגיד בן אדם לחברו מצוין, ואתה ממש כמו גוי, כי גוי גם כן הוא בחור טוב, ואפילו מאמה תרזה קיבלה פרס נובל על זה שהיא אישה טובה, והיא גויה, אבל זה לא קשור לעולם הבא, זה לא קשור לקדוש ברוך הוא, זה פשוט משתלם להיות טוב. זה נוח, אתה תהיה טוב, יהיו טובים אליך. מה זה קשור למצוות התורה? אתה צריך לקיים את מצוות התורה, יש 2 לוחות. יש לוח אחד בין האדם לבין קונו, ויש לוח שני שזה בין אדם לחברו, וצריך לקיים את 2 הלוחות. השם אומר, אתה צריך קודם כל להכיר מי ברא אותך, ואתה צריך לעשות את מה שהוא אמר, כי הוא ייעד אותך למטרה מסוימת, הוא לא הביא אותך סתם שתבוא מטיפה סרוחה ותחזור להיות מאכל לתולעים, רימה ותולעה. בשביל זה הוא לא צריך את כל המסלול הזה, אין שום טעם בזה. אם הוא היה רוצה שאתה תהיה חול, יש לו חול יותר ממך, כמה אתה יאספו ממך? יאספו ממך איזה קופסה קטנה, מה יישאר? אבל יש לו חול, כל האוקיינוסים, כל הזה, בשביל מה הוא צריך אותך? שתהיה מטיפה סרוחה ותהיה זה? לא, הוא רצה משהו יותר מזה. הוא ברא לך נשמה נצחית, והוא רוצה שתהיה דבוק בו, בטוב המקורי, והוא רוצה להעניק לך כל כך, אבל הוא אומר, בשביל זה אתה צריך לעשות כמה פעולות, להכשיר את עצמך, להשתחרר מהגשמיות לבד פה, ועל ידי שאתה תשתחרר מהגשמיות, ככל שתשתחרר ממנה, תהיה דבוק בו יותר, ממילא תזכה גם יותר, לפי מה שטרחת, ככה תקבל. ידוע לך, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. אז אם אתה טורח, כל ה-60, 70, 80, 90 שנה, אחרי זה אתה מגיע לקבל את מה שמגיע לך, מה שטרחת מונח שם, כל מה שטרחת. אבל אם יש לך פרדס וזיתים ובריכה, יש לך שטח וכל הדברים, אתה תיקח את זה? הכניסו לך את זה לקבר? לא, זה יישאר לבן. והבן מה? אחרי 120, גם הוא כמוך, גם אותו ישימו, מה יישאר? לנכד. ואחר כך מה? אז מה עשיתם אתם? עבדתם בשביל ההוא? היה פעם אחת, שאלו אותו, תגיד כמה אתה עובד? השתגעת? אתה די חלס, אתה כבר בין 50, 60, מספיק, תנוע, יש לך מלא כסף. הוא אומר, לא, אני לא עובד בשבילי, אני עובד בשביל הבן. טוב, כמובן הוא נפטר והכל, נשאר לבן. והבן ראו אותו עובד, 50, 60, אמרו, מה איתך? אבא שלך עבד בשבילך הכל, הכין לך את הכל, בשביל מה אתה עובד? הוא אומר, לא, אני לא עובד בשבילי, אני עובד בשביל הבן. אז הוא גם כן נפטר, וזה הבן. בסוף באו לאחד, אמרו לו, תגיד לי, אבא שלך, סבא שלך, סבתא שלך, כולם עבדו בשביל הבן. הוא אומר, מה איתך? כמה אתה עובד? בשביל הבן, בשביל הבן. מי זה הבן שבשבילו כולם עובדים? תגיד לי, מי זה הבן הזה? כולם עובדים בשביל איזה בן? איזה בן? איזה בן כולם עובדים? לאיזה בן? מה זכה הבן ההוא שכולם עובדים? מהאדם הראשון כולם עובדים בשביל הבן ההוא? איזה בן? צריך טיפה שכל, לא באנו להישאר, הולכים. אם הולכים, צריך לדעת עם מה הולכים, לאן הולכים. כן, כל אחד והפרשנות שלו. אין בעיה, 100%. אם הפרשנות שלך צודקת, אכלת אותה. אם הפרשנות שלי צודקת, הרווחת. אני לא אמרתי עדיין מה הפרשנות שלי. אני בינתיים בודק את זה. טוב, שאלה נוספת. תן לו מאחורה.
ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אדם שמכר את האיברים שלו, זאת אומרת, חתם, נכנס לאיזה ארגון כזה, שימות. אדי. כן. יש מצווה להציל אותו מזה? מה זה מכרת איברים אם הבן אדם מת? מה אתה... איציק תרם. כן, אני רוצה להציל אותו מזה, איך אני עושה את זה, הרב? אני יכול... אני אגיד לך, עזוב אותו, הוא מוותר על האיברים, הוא אין לו בעיה. בוא, תקשיב. אתה לא מבין מה זה לתרום איברים, בן אדם מת, אומרים אתה יכול להציל... עזוב אותו, הוא ידוע בעניין, הוא ידוע. יש עניין להציל את האדם הזה? שאלת ואני אענה. יש איברים שמותר לתרום, יש איברים, אבל הבעיה שכשאתה חלילה מגיע למצב שאתה כבר גוסס, אז הם אומרים למשפחה, בשביל שהאיברים יהיו טריים וחמים, אז הם אומרים למשפחה שאין סיכוי, וכדאי שאתם תחתמו, אם הוא לא חתם, שתחתמו, כי זה יכול להציל עוד כמה אנשים וכו'. מה קורה? שייתכן שאתה תמשיך לחיות, אבל הם הרגו אותך לפני. למה? כי הם החליטו שאין תקווה וכו'. יש אנשים בקומה שהם אומרים לנתק אותם, כי אין שום דבר. באנשים מקומה קמו. לא מקרה ולא שניים. אז זאת אומרת, אם היו שומעים להם, היו גומרים על בן אדם שהיה יכול להיות חי. צא ולמד משרון. 8 שנים בקומה השאירו אותו. למה השאירו אותו? אין סיכוי. למה אתם לא אומרים שיתרום את האיברים? היה לו איברים גדולים. למה שהוא לא יתרום אותם? למה? מסיבה אחת פשוטה. כי הבנים שלו קיבלו 87,000 שקל בתור ראש ממשלה חולה. כל חודש 8 שנים תכפיל ב87,000. למה להרוג אותו לתרום? למה לתרום אם אפשר לתרום לילדים? למה לתרום? אתה מבין? זה המדינה. אני מקווה שלא תהיה בצד של האלה שצריכים תרומות. אמן, גם אתה. טוב, אתה יודע מה? אתה, מתוך כל האנשים גם הדתיים, אתה ממש בטל בשישים מבחינת הדעה שלך. כן. אתה לא סומך על אף אחד. לא סומך על הרפואה, לא על אנשים, לא על רבנים שקובעים שעת המוות. אתה יודע כמה אנשים היו ניצלים באמת בגיהנום. עזוב. כן. טוב, לא, דיברנו בזה. כל הרבנים האלה שהם נגד, כבר דיברנו. אמר לי, אלה הראשונים שיש מישהו במשפחה שלהם שוכחים את כל הכללים. איציק. טוב, נכון, אבל יש פה בורות אדימה. אתה לא תורם. טעיתי, לא מכר, תרם. גם יש כאלה שמוכרים. איציק. אתה יודע. איציק. לא, אתה תשמע, אם אתה לא תשמע זה לא. עכשיו תקשיב. הסינים מוכרים איברים, לא תורמים. תן לי לדבר! של האסירים שלהם. תן לי לדבר! אתה חוכמולוג. מה, רק אתה חוכמולוג? אבל הדברים האלה אתה לא מבין. תקשיב, אתה לא מבין. אתה חי במאה. אתה חי בימי הביניים. אתה יודע כמה אנשים מנוצלים. ולא צריך להביא דוגמאות. איציק. הסינים מוכרים. איציק. הסינים מוכרים, איציק, שים כובע, איציק. הסינים מוכרים איברים. הרב אלישיב נשאל, האם מותר לקנות איברים מהסינים? הוא פסק שאסור. שמעת? יהודי עומד למות, אני יכול לדבר? עכשיו, היהודי יכול להיות תלמיד חכם, יכול להיות גאון, יכול להיות צדיק, הוא הולך למות, אם לא יביאו לו עבר. אומרים לו תקשיב, עכשיו יכולים להטיס לך תוך שעות ספורות איזה עבר שאתה רוצה מהסינים, רק תשלם. אומר הרב אלישיב, אסור. זאת אומרת, יכול למות הצדיק ולא יצילו אותו בכסף, משלם כסף, לא גונב. למה? משום ששם לוקחים את האסיר ולוקחים אותו הצידה, מרדימים, ואיזה עבר צריך למחירה, מורידים לו. מה זה קשור? תן לי לדבר! לא קשור. תן לי לדבר! אז מה זה אומר? זאת אומרת ההלכה אומרת שאפילו אם אפשר להציל בן אדם בפיקוח נפש, דוחה שבת, דוחה יום כיפור, אבל אם אתה צריך לקחת מנפש אחרת, אפילו שהוא לא ימות מזה,
אם אתה לוקח לו רק כליה הוא לא ימות, תיקח לו ריאה הוא לא ימות, אם תיקח לו אפילו באופן כזה אסור על פי התורה. אותו דבר אותה תורה שהיא חמלנית וחומלת על סיני מורשע רוצח אפילו, והיא אומרת לא לקחת לו עבר שלא ברצונו, לא לקחת בשביל להציל אפילו צדיק. אותה תורה אומרת שאסור לקחת או לתרום אפילו מרצון עבר למישהו אחר בשעה שעדיין אתה לא מת גמור. כל זמן. מי קובע? הלכה. הלכה. לא הרופא. מי שברא את הנשמה. מי שברא את הנשמה רק הוא יכול לקחת. רק הוא יכול לקחת אותה. לא רופא, לא פרופסור, לא ראש מחלקה ולא איציק. אף אחד לא יכול לקחת את הנשמה. כשהוא ייקח את הנשמה סופית אחר כך נדון מה מותר לקחת, אם מותר בכלל, אם נסכים, משפחה הסכימה או לא. לא אתה ולא הרגשות שלך ולא השכל שלך, לא יעזור. דעת מיעוט, זה לא משנה. התורה היא בדעת מיעוט, אני מגלה לך. התורה היא בדעת מיעוט. התורה היא בדעת מיעוט. אבל התורה עושה לך למה? מה הקשר? מיעוט או לא עימות? אתה צריך להבין את הניתוח הראשון עשה הקדוש ברוך הוא. אדם הראשון הוא ניתח אותו ניתוח ראשון בעולם, הוציא ממנו את הצלע וברא ממנה את חווה. הבנת? אז אל תשחק אותה. איברים, השתלת איברים. אתה יודע שהאדם הראשון בחווה היו תאומים סיאמים והקדוש ברוך הוא ניסר אותם. אתה מבין פתאום בהשתלות? איפה היה פעם השתלות? איפה היה השתלות? אז שתדע, אתה בור בעם הארץ, איציק, אתה בור בעם הארץ. ואתה צריך להבין עוד דבר, הרמב"ם רק למד תורה, ועם התורה הוא ניתח והציל והיה הרופא של המלך של מצרים, והרמב"ן היה רופא, והגאון מווילנה היה רופא, וגדולי ישראל היו רופאים, והם למדו תורה ולא למדו באקדמיה, ולא היה להם בי והם ודוקטור. הבנת? מתי עשו השתלות איברים? מתי לא? מתי לא? לפני 30 שנה עשו השתלות איברים? תגיד, אתה בכלל מבין? מאז ומתמיד, מעולם, העולם הזה אפס אפסים לעומת החוכמה הקדמונית. היום לא יודעים לחנות. המצרים של פעם לפני 4,000 שנה היו חונטים שעד היום אתה לא יודע לעשות חניתה, ושימרו מומיות, ועד היום אתה פותח ורואה אותם כמות שהם. היה חוכמה בעולם יותר גדולה מכל אלה עם המבחנות. אתה שומע מה אני מדבר? נתנו לסינים לעשות פירמידות לא מזמן והם לא הצליחו לעשות פירמידות. למה לא הצליחו? הסינים בונים בניין 10 קומות בשבוע. איך הם לא יכולים? היום בונים בתלת ממד במדפסות, עושים רשתית היום בתלת ממד. אני שואל, אז זאת אומרת, אבל לא יכולים לעשות מה שעשו הראשונים. איך יכול להיות? אבל לא, אני לא אתן לך כמוך, אני צועק כמוך עכשיו. אז לכן אתה צריך להבין שאתה לא מתקדם, אתה הולך רוורס, אתה עוד לא הגעת לחוכמה של פעם. לכן אתה צריך להבין, בעניינים של תורה התורה תקבע, בעניינים שלך בתור חילוני תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה גם להתאבד, זה עניינך. יש בניינים גבוהים, יש הכל. למה מתערבים? למה המשטרה באה ואומרת לך לא להתאבד? למה מכבי אש באים, בן אדם רוצה להתאבד,
עולים להוריד אותו, מה פתאום, מה אכפת לך? מה אתה קובע לי? מה אתה קובע לי לעשות עם החיים שלי? אני רוצה לקפוץ בשביל לתרום איברים. אתה לא עונה לי על שאלה. לא נותנים! לא נותנים לו! למה? אבל תרמתי! אני באדי! אני לא רוצה לחכות! אני קופץ! ביי! אני קופץ! ביי! אומרים לא! מתאבדים עליו! קופצים להציל אותו! לא! אבל אם ההלכה אומרת שאם יש סיכוי שאדם חי אסור לו לתרום, ההלכה לא! אבל מכבי אש כן! משטרה כן! אם הם יגידו שאסור, אסור! שוטר עם כובע אמר אסור, מה קרה לך? מכבי אש! שאלה הבאה. תן לבחור. אפשר להציל אותו? לא, אי אפשר. תן לו רגע שמה, תן לו שמה. איך קוראים לך? יצחק. יעמוד יצחק. מה, התור שלי הגיע כל כך מהר? כן, ראית? אתה האחרון. טוב, ערב טוב לכולם. רציתי לשאול כמה דברים. יש איזה פסוק, פתגם, שאני רוצה שתבהיר לי אותו. קראתי אותו באיזשהו מקום, באיזה ספר שנתת לי, ואני רוצה שתבהיר לי אותו. כתוב, אישה מצאת, או אישה תמצא. או אישה מצאת, טוב מצאת, לא מצאת יותר טוב. מה ההבדל? לא, אין פסוק כזה. לא. זה התוספת שלי. הראשונים זה היה ככה. מצא אישה מצא טוב. או תמצא, אמרו תמצא. לא, אין תמצא. יש ומוצא אני מר ממוות את האישה. כן. שני פסוקים. אוקיי. מצא אישה מצא טוב. כידוע, האישה נבראה מהצלע של האדם. האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא לקח אחת מצלעותיו וברא את האישה. מצא אישה, מה זה מצא? זה אבדה שלו, לקחו לו את העצם, פחסו ממנה אישה, עכשיו היא אבודה ממנו, צריך למצוא אותה. איפה הצלע שלי? אז הוא מצא. אם הוא מצא, סימן שהשם המציא לו אותה, כמו שמציאה. אדם הולך ברחוב, הוא לא יודע שהוא ימצא מציאה. אבל הוא מצא. אם הוא מצא טוב. למה? כי השם המציא לו את זה בגדר מציאה. אבל אם הוא אומר הוא מוצא אני את האישה, זה מר ממוות. הוא בררן, זאת לא מתאימה לי, זאת לא זה, זאת אין לה איי-קיו גבוה, זאת לא נראית לי, זאת נמוכה, זאת שמנה, זאת אבא שלה הוא כזה. מוצא אני זה מר ממוות. זאת אומרת, האפשרות השנייה בעצם, האפשרות הראשונה, כל מה שאתה מוצא, אתה לא צריך לחפש. כתוב ביום 40, תעביר לי מה, אם אתה... ביום 40, כתוב ביום 40, כתוב בת פלוני לפלוני, הקדוש ברוך הוא, בת קול יוצאת ומכרזת, בת פלוני לפלוני, 40 יום ליצירת הוולד, 40 יום ליצירת הוולד, יוצאת בת קול מן השמיים ומכרזת, בת פלוני לפלוני. זאת אומרת, לזה העובר מגיע את פלונית. זהו, ככה בשמיים קבעו, מי התחתן עם מי. אם הבן אדם מצא אישה, מצא אותה. מצא טוב, זה מן השמיים, זימנו לו את הזיווג שלו, יופי. אם הוא בררן, הוא יכול להפסיד גם את הזיווג שלו מן השמיים קבעו. לכן הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. רגע. עכשיו יש עוד דבר. היום אומרים שיש שוויון בין הגברים לנשים. יש שוויון. אז זאת אומרת אישה זה איש, ואיש יכול להיות אישה, ושניהם יכולים להיות מה שהם רוצים. יש היום מגדרי, אתה יכול להחליט שהיום אתה גבר ומחר אתה אישה. אבל ביפן עכשיו החליטו שזה לא מספיק, כי הפטנט הזה מצא חן בעיני הרבה אנשים, והוא נכנס לכל מקום, אתם יודעים, אני לא רוצה להגיד לאן, נכנס, הוא אומר אני אישה. מה אתה אישה? אתה גבר. אומר לא, אני החלטתי שאני אישה. אז ביפן סדום ועמורה בקיצור. יש עוד כמה מדינות החליטו שאם אתה מחליט שאתה כזה או כזה עושים לך עיקור.
אתה לא יכול לחזור להיות יותר מה שהיית. החלטת שאתה אישה, להתראות. זהו. אז לא משנה. עכשיו רגע תקשיב. מצא אישה, מצא טוב. למה? יש איש ויש אישה. זה טוב. ככה השם ברא, זכר ונקבה. אבל מה רע בלתמצא? מה? אבל ברמת הוא הפרקטיקה אני מוצא מדבר. אני מר ממוות את האישה. מה זה האישה? האישה זה גימטריה איש. למה? האישה זה שני ה' וה', 5 ו5 זה יוד. כן. אז במקום ה' וה' זה יוד. א' ושין ויוד זה איש. אז אם אתה מוצא את האישה, אז שני גברים צריכים לחיות ביחד. איך אפשר להסתדר? אי אפשר להסתדר. אני שואל אז זה מר ממוות. ברמת הפרקטיקה. כל מי שתראה לך במבט ראשון, זהו, אני לא מבין, אסור לך לברור, אסור לך לבדוק. מה זה מבטים? אתה רוצה למשול. מה זה מבט? אני שואל אותך. שמעתי ואני עונה, מה זה מבט ראשון? מה זה מבט ראשון? אני שואל אותך. יש ברמת מישהו הפרקטיקה, מה אתה צריך לעשות בשביל שמצאת ולא תגיע למצב של תמצא? אדוני, יש קליק, קנק, יש איזה משהו שמחבר. מבט ראשון, הרבה מגיעים אחר כך לגירושין. והרבנים שואלים מה קרה, אומר לו מבט שני. היה מבט ראשון. אבל אתה אומר משהו בהיפוכו, אתה אומר אם אתה בררן, אז אתה לא, אז אתה בסוף תאכל אותה, זה מה שאתה אומר. אז אני מסביר. משהו לא ברור פה בהסברים שלך. ברור מאוד. לי לא ברור. לי ברור. בסדר. תקשיב, אם אתה מוצא אישה, ואתה בדקת שהיא אישה טובה, יש לה מידות טובות, מבית טוב, הכל בסדר, ויש קליק, זהו מספיק, מה עוד? לא, הוא רוצה, לא, זה לא נראה לי כי זה לא מתאים לא יודע מה. אם אתה תתחיל ככה, תגיע לגיל מבוגר, ואחר כך תיקח גם... מה שבא. כן, אתה יודע, חסר איברים, יש איברים, יותר מדי איברים, לא משנה. אז מה אתה אומר, לא להיות בררן? לא הבנתי, אתה קצת לא ברור, אתה יודע, אני חושב שאתה בעצמך לא... תגיד לי, אתה התחתנת? זה היה מזמן אבל. אני שואל, אבל כשהתחתנת, איך החלטת להתחתן עם האישה? איך החלטתי? אהבתי אותה. זה הכל, שלום, ביי. אז היה קליק. אבל זה לא... לא משנה, זה היה מבט ראשון, נכון? ומה עם האפשרות השלישית? איזה אפשרות? אישה מצאת, טוב מצאת, לא מצאת עוד יותר טוב. עזוב, זה לא, זה בטלוויזיה, זה לא שטויות. טוב, בסדר, עזוב, אוקיי. יאללה. עכשיו עוד משהו. עוד משהו. רוצה לשאול משהו. יש שתי משפחות. משפחה אחת, יש אבא קפדני, כל היום אומר לילדים שלהם, תעשו ככה ותעשו ככה, תודו לי על כל מה שעשיתי. כל היום מטלות ופקודות. ומצד שני יש משפחה אחרת, אבא עם כבוד, לא אומר להם, אבל מעצם היראה אליו, מהכבוד שהם רוכשים לו, בעצם ההתנהגות והענווה שלו, הם נשמעים לו. אני שואל במבחן התוצאה, איפה התוצאות יהיו יותר טובות? בזה שנותן פקודות וכל פעם אומר להם, תעשו ככה ותעללו אותי, תשבחו אותי ותגידו תודה רבה שאתם... כתוב גבר יהיר ולא ינווה. אדם שהוא יהיר, בעל גאווה, בעל דרישות והקור, לא ינווה, לא יהיה לו נווה שקט. כמה שהוא יהיה יותר ענה, פחות דרישות, ככה יצליח יותר בחינוך הילדים. אבל אם זה בענייני רוחניות, הוא חייב להקפיד שהם יקיימו את מה שכתוב בתורה. כמובן שהוא צריך להתהלך בהתחלה בדרכי נועם, ואם לא גם צריך לייסר. ולכן כתוב... למי ירחשו יותר כבוד? אמרתי. מה, לא שמעת? לא שמעתי עד הסוף. אז טוב, חבל, אני מדבר, אז תראה בשידור חוזר. הנקודה, כמה שאתה יותר מתון, סבלני, משפיע מרוחך הטובה, אתה תצליח יותר. תהיה קפדן, יאכילו אותך בסוף חזיר. מובא בגמרא מעשה, חוסך שבטו, שונא בנו. שהיה אחד שידעו שהוא מקפיד, שהוא אין ארוחה בלי בשר. יום אחד לא מצאו בשר.
לא מצאו בשר, הביאו לו דבר אחר לאכול. למה? ידעו, הוא יפרק את כל הבית, יתחיל להרביץ לכולם. אז זאת אומרת, הוא הכשיל את עצמו בעצם ההתנהגות שלו. כן. לא, יש גם את הפתגם, חוסך שבטו, שונא בנו. אז מה זה אומר? אז אני שואל אותך, יש את הקפדן. אמרתי, לא, זה לא קפדן, אמרתי שברוחניות צריך להגיד בדרכי נועם, ואם לא גם לייסר. זה מה שאמר שלמה. חוסך שבטו, שונא בנו. אם אתה חוסך את השבט, אומר, לא, אני אף פעם לא מרים יד, אני רק מדבר. אם זה לא מועיל, לא עוזר, לא משנה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. ככה זה היום, ככה זה הילדים היום. אז אומר לך סופו שיהיה שונא את בנו. יצא לתרבות רעה, יעשה לך בושות, יעשה לך צרות, משטרות ידפקו בדלת כל הזמן. תדע לך, חוסך שבטו, סופו ששונא בנו. זה אמר שלמה המלך, ויש לו ניסיון. אמא שלו הרביצה לו בנעליים וקשרה אותו לעמוד, הבנת? ויצא ממנו שלמה המלך החכם מכל אדם. מה אתה אומר? כן. טוב, עכשיו עוד משהו. כן. אני שומע אותך בהרצאות, בכל מיני פורומים, שאתה מדבר כל הזמן, 2/3 מהעולם יכחד, ימותו מיליונים, ימותו פה, ימותו שמה, כל הזמן נבואות זעם ושחורות. קודם כל, למי זה טוב כל הסיפור הזה? שלישיות, אני לא יודע, אני מכיר איזשהו פתגם שהוא אומר שהנבואות ניתנו למי? אתה מלא פתגמים הערב. לא, אני רוצה, לא, לפעמים אתה לוקח על עצמך איזה משהו כזה נבואי, כאילו דברים שאתה יודע שהם התרחשו. אז לפעמים אני חושב שאתה קצת מגזים. אז לא להגיד מה שכתוב בנביאים. לא. אני אתן לך דוגמה, חזרת משוויץ לפני כמה חודשים זה היה. כן. התכתבתי איתך, לא יודע, משהו, היה איזשהו מתח, ואז אמרת לי, תהיה באזור תל אביב. כאילו אתה כבר יודע שיפלו טילים, זה לא דבר שלא יכול לקרות. זה חייב לקרות. בסדר, אבל זה חייב לקרות, אבל יש גם את העניין של הטיימינג, אתה מבין? הטיימינג זה השם קובע, מה אני קובע? זאת טיימינג? אומרת, זמן זה דבר יחסי. ברור, השם קובע. אני רק מודיע, התפקיד שלי לא הודיע, כמו הגה. בהגה מודיעים, שאם יהיה משהו, תצטיידו בזה וזה וזה וזה. למה הם צריכים להגיד את זה? למה, מה קרה? הם מכינים אותך תמיד. היה עכשיו רעידת אדמה בטבריה, 3.6, אז כבר נזכרו עוד פעם להודיע. מה אתה מודיע לי? זה היה בטבריה, מה אתה מודיע לי? אני במרכז, עזוב אותי. לא, מודיעים לכולם. גם אני מודיע. זהו. וזה כתוב בנביאים, מה אני יכול לעשות שכתוב? אז אני צריך להודיע. מי יודיע אם לא? אתה תודיע. אתה לא תודיע. אז אתה לוקח את התפקיד של האגה פה. כן, ודאי. טוב, יאללה, תודה רבה. תהיה בריא. אז רגע, להשלים. יצחק, קוראים לו יצחק בכר. יצחק בכר, בהתחלה היה לו קשה עם זה שהבן שלו כל הזמן לומד, הבן שלו לומד 20 שעות. והיה לו קשה מאוד. והוא היה בדיוק סמסטר לפני סיום האוניברסיטה לתואר ראשון. והוא ביקש ממני שאני אשכנע אותו, ודיברתי איתו, ודיברתי עם הבן, וניסינו למצוא איזו אופציה וכו'. לא צלח בסוף, כי האוניברסיטה התנגדה. ואחר כך כל מיני דברים, בקיצור, לאט לאט הוא התחיל לעכל, והיום אחרי עיקולים רבים, בואו נשמע אותו, אחרי 7 פעמים של עימותים, מה יש לו להגיד היום? רגע, הוא קיבל מיקרופון, בבקשה. אחרי כל המחמאות האלה... רגע, לא שומעים. נו? בסדר, שומעים? תן לו לדבר. אני אומר שאחרי כל המחמאות האלה קשה לי לבקר אותך, אתה יודע, הבן שלי גם מסתכל עליי, אז אני לא רוצה להביך אותך פה לפני כולם. אין בעיה. אבל בכל זאת אני אשאל כמה דברים. קודם כל נלך מלקה לכבד. סיפרת לנו על שוויץ, איזה מדשאות, איזה פרות דשנות. אז למה אלוהים לא נתן לנו שם להיות, שם אותנו פה עם כל אוכלי האדם מסביב? אתה יודע שבסוף כולם רוצים לטוס החוצה, אז אם זה היה פה, היו טסים אלינו. ואתה לא היית יכול לטוס החוצה. דבר שני, אתה צריך להבין, אם היה שוויץ פה, אז אנשים מה היו עושים? כל הזמן מטיילים. מתי היו לומדים? אבל אם זה פעם
שנה אתה נוסע פעמיים, אז זה כבר יותר מסתבר. אוקיי, עכשיו יש שאלה, אנחנו כל הזמן מצווים לפי התורה ללמוד, להיות צנועים, להיות ענבים, לא להסתכל ימינה, לא להסתכל שמאלה, מיליון דברים, אתה יודע, לא לעשות שום דבר שכמעט הוא גשמי. והם מבטיחים לנו חיי עולם הבא. איפה ההוכחה המופתית שיש עולם הבא בכלל? אולי נצא קרחים מפה ומפה. יפה מאוד. קודם כל, אתה צודק. לא, אני אומר עוד משהו. אני אומר, אפילו שאין עולם הבא, עדיף לנו לעשות את המצוות, כי ברגע שנקבע אותם זה, אבל כל אחד לפי המינון שלו, כן? זה יעשה אותנו אנשים יותר טובים, זה ברור לי. זאת אומרת, גם אם אין עולם הבא, אם אנחנו נעשה את המצוות כמו שצריך, זה בסוף יעשה אותנו אנשים יותר טובים. גם חיי משפחה, גם איכות חיים, גם אורח חיים, הכל. טוב. זאת אומרת שהעולם הבא זה פריבילגיה שלא בטוח שהיא קיימת. יכול להיות שזה הבטחה, כמו גם לאלה, למוסלמים, אתה יודע, מבטיחים להם 72 בתולות, אתה מבין? טוב, שמעתי. אז אני עושה איתך עכשיו ניסיון חשיבתי. הוכחה מופתית. אני עושה איתך ניסיון חשיבתי. בבקשה. אם אתה רוצה מופתי, אז יש לי הוכחות מופתיות בסרט שנקרא מבראשית 3 שעות ורבע. כל הסרטון רק הוכחות על מציאות העולם הבא. רגע, לא ניקח עכשיו 3 ורבע. בוא נעשה ניסיון חשיבתי. בוא נגיד שאתה כופר לגמרי, אתה אומר אין עולם הבא. לא שאני אומר אין. ידעתי שזה יתחיל ככה. אתה תקשיב למה שאני אומר. אני לוקח אותך עכשיו כאחד שאומר שאין לצורך הניסיון. אתה אומר אין כלום, כופר. כל זמן שלא הוכחת לי, אני כופר שיש עולם הבא. שלום. אני אומר שיש עולם הבא. אני מאמין לתורה, היא אומרת שיש עולם הבא, אני מאמין, בלי הוכחות, לא רוצה הוכחות. אמרו לי בתורה, מאמין, שלום. זכותי, זכותך. אתה כופר ב100%. אני מאמין ב100%. עכשיו, יש רק 2 אפשרויות. או שיש עולם הבא, או שאין עולם הבא. זה הכל מה שיש. עכשיו, אנחנו עושים חשבון. כדאיות, חשבון כדאיות אתה אומר. בדיוק, מה כדאי להיות, כמוני או כמוך? מבין למה אתה חותר, אני מבין את זה. אתה מבין יפה, כל כך מהר. אתה אומר מה יש לך להפסיד? לא ככה כל כך, לא, תשמע יותר יפה. עכשיו, אם אתה צודק ואין עולם הבא, אתה תמות, אתה הולך לאבדון, אין כלום. אם אתה צודק גם כשאני אמות, אני הולך כמוך לאבדון, אין כלום, אין, אתה צודק. שלום. אבל אם אני צודק, אז כשאני אמות אני הולך לגן עדן, כי עבדתי על זה כל הזמן, אתה רואה הערב אני עובד קשה איתך, ואם אני צודק אתה הולך לגיהנום. עכשיו אנחנו עושים סיכום. אם אתה צודק אתה הולך לאבדון, אם אני צודק אתה הולך לגיהנום. בכל מקרה הלך עליך. אני היחידי שנשאר לי 50% סיכוי שאני בגן עדן. אז מה כדאי? אם יש הגרלה שאומרים לך שאחד מתוך 2 זוכה בפרס, לא כדאי לקנות את ההגרלה? 1 מתוך 2. רגע. זה עד פה בסדר? עד פה בסדר, אבל יש לי הערה. בבקשה. אני אומר שלפי מה שאתה אומר זה נראה הגיוני, אבל... דרך אגב, פסקל אמר את זה אחריי. אוקיי, אבל... כן. אתה מצד שני, מכל מנעמי העולם, הגשמים, יש כאלה שנהנים מזה, אומרים, טוב לי, אני נוסע, אני מסתכל בחורות, אני פה, אני שם. הבן אדם הזה, אם הוא ילך לפי הדרך שלך, והוא ימנע מעצמו את המנעמים האלה העכשווים, וגם לא יהיה לו עולם, הוא יצא קרח משני הצדדים. אבל מי שמאמין נכון, הוא ישמור את המצוות, יעשה... אז בוא אני אגיד לך שגם מי שאמרת שנהנה מהמנעמים, לא תמיד נהנה. אדם שרואה בחורות אז הוא נהנה. לא, אני מדבר... תן לי להסביר רגע. יש הרבה דברים. אבל אמרת, אני אענה. שהתורה עושה. הוא עובר על לא תחמוד, לא בגלל האיסור. הוא פשוט סובל. הוא כל כך רואה דברים יפים והוא לא יכול להשיג אותם. זה סבל. זאת אומרת, אם מכניסים אותך עכשיו למאפייה, יש עוגות מכל הצבעים, הוא יכול רק תריח ותצא. ואתה לא יכול לאכול שום עוגה. איזה הנאות אלה? זה הנאות. אז רגע. אבל אם אני לומד לשמור את עצמי,
ואני לא צריך, אני בכלל לא צריך להיכנס מאפייה, ואתה לא יכול למשוך אותי למאפייה, ולא מעניין אותי הריח ולא מראה אותי המראה. אז אני בכלל אין לי שום מלחמה עם עצמי, אין לי כלום, אני מסודר, אני יכול להסתפק במה שאני החלטתי שאני מספיק לי. אם אני מצליח בזה, זה יותר טוב. אם אני יכול להסתדר עם 10 שקלים יום שלם, אז זה יותר טוב ממה שאני חייב כל יום 1,000. כל דבר שאני יכול להסתפק יותר, לא להיות לגמרי דאון למטה, אבל יכול להסתפק, זה יותר טוב לבן אדם, גם לחיים, גם לחץ חברתי, גם לחץ ממוני, גם דאגה, גם זה. אם אני מחליט שאני לא מתייחס לציבור, לא מעניין אותי הציבור מה חושב עליי, מעניין אותי מה אני עושה אם זה נכון. אם אני עושה, יכולים לקלל, יכולים לברך, יכולים, לא מטריד, לא מעלה ולא מוריד, אין לי לחץ דם, לא כועס על אף אחד, מבסוט. אם אני לא זקוק לאף אחד, יש לי רק הבורא, אף פעם לא תוכל לפגוע בי, לא תוכל לעשות לי שום דבר, כי אני בכלל לא רואה אותך. אתה בשבילי יכול להיות כמו פרפר, שעבר פה לידי נחמד, ועבר, זה הכל, מה קרה? אני רוצה להגיד משהו. לדעתי, זה אפשרות. הבורא אמר, רגע, אלה אנשים קשים, אנחנו צריכים להבטיח להם משהו בסוף הדרך, בכדי שהם יעשו את המצוות שלהם. אז מה אכפת לי להבטיח להם עולם הבא? זה יפה, זה אמר דבר יפה, אבל זה דבר שטותי. למה? לא, זה יפה, אני אגיד לכם, לא, זה לא סתם. כי זה מה שמוכרים למוסלמים ולנוצרים. זה הוא צודק, הוא אמר גם קודם. זה יפה, אבל זה שטותי. למה? כי הקדוש ברוך הוא היחידי בעולם, שהבטיח לעם היחידי בעולם, שאתם תראו שמה שאני מבטיח אני מקיים, זה עם ישראל. מה הוא אמר להם? אם בחוקותיי תלכו, ושכבתם בין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם וכו' וכו', בארץ תיתן פריה ויבולה והכל וגשמים בעיתם והכל. אם לא תלכו, אני אראה לכם מה אני אעשה לכם. אזרוק אתכם מהארץ, אזרוק אתכם לגלות, אני אעשה לכם ככה וככה וככה. וככה עם ישראל מתנהג. זאת אומרת, מה שהשם הבטיח, הכל פה בעולם מתקיים. אז אם פה הכל מתקיים, שום עם בעולם, שום דת בעולם, אין מי שמבטיח להם, עכשיו תראה, רק אצלנו. ורק לנו היו נביאים שאמרו, אם אתם תעשו כך וכך, יהיה כך וכך. אם לא, יהיה מגילת איכה. אם תעשו כך ותחזרו בתשובה, השם יחזיר אתכם לכך וכך. וכך היה כל הזמן. היה בניין בית המקדש, 410 שנה. חטאו, השם התרה בהם עם הנביאים, זרק אותם מארץ לבבל 70 שנה. חזרו בתשובה שמה, החזיר אותם. בנו בית שני 420 שנה. חטאו, אמרנו זורק אתכם הפעם ארוך. עד עכשיו 2000 שנה. אמרתם רוצים בית שלישי? תחזרו בתשובה. אם אין ישראל עושים תשובה, אינם נגאלים. בכל ההיסטוריה שלנו מלאה ורצופה, במה השם אמר. ואיך שהתנהגנו, ככה קיבלנו. תקרא את כל ספר שופטים. תראה, כשעשו את רצון השם, השם העריך את המלכות, היה טוב. והיה 10 בעיני השם, הביא להם אויבים והרגו בהם ועשו להם זה. כל הזמן זה ככה. זאת אומרת, אתה רואה בחוש, שכר ועונש, פה. עכשיו אומר לך בסוף, אם תהיה צדיק כמו שאני אומר, יהיה לך עולם הבא, ואני הוליך אתכם קוממיות, וכל ההבטחות שכתובות. אז אני לא אאמין לו אחרי שראיתי הכל עיני עינק. עכשיו רגע, אני לא מסתכל כבר בתורה. אבל זה לא הוכחה. רגע, זה בטח הוכחה. בטח הוכחה. אם היהודי הזה אם היהודי הזה שדיבר איתי לפני כמה דקות, מה שמך? עינב. אם עינב אומר לי בתור נגיד קצין שלי, אומר אם אתה תעשה כך וכך, אתה תצא לגימל, תצא לחופשה, תצא לסוף שבוע, תצא לרגילה, תצא לזה. וכל מה שהוא אמר לי הוא מקיים, אני אאמין לו. ואם הוא יגיד לי, תשמע, עוברים ללבנון, ואחרי זה יהיה ככה, ואחרי זה יהיה ככה. מאמין לו, למה שלא אאמין לו? אף פעם הוא לא עבד עליי, אף פעם לא שיקר, אף פעם הוא לא דחה אותי בקש. תמיד הוא קיים, בבן אדם אני מאמין. כל שכן באלוקים, שאם הוא אומר לי כל דבר מתקיים, בטח שאני אאמין, זה 1. 2, אני כבר לא צריך תורה, אני מקושר לבורא יתברך ישירות. תקשיב, אני האיש הקטן, כשאני אומר לפעמים דברים, תקשיב, לאנשים, אתה יודע שברכתי כמה אנשים וזה עובד,
איך אני, מי אני? מה אני פרופסור, דוקטור, מה אני מחשף, מה? איך אני אומר לבן אדם תעשה ככה וככה? מה אני אומר לו? שיעשה מה שהתורה מבקשת, לא אני. לא אני אומר לו, תסתובב עכשיו 2 סיבובים, תעשה ככה בראש ויהיה לך ככה. זה לא. מה שמצווה אתה אומר. רגע, מה שמצווה. אני אומר לו, תעשה את הדברים האלה, אפילו מינימליים, בוא תראה לקדוש ברוך הוא שאתה רציני, ותראה. הנה שמעת אישה פה, מספרת לך, היה לה בעיות עם לידות, היה לה ככה, ביקשה ברכה, עשתה מה שאמרו, יומיים אחרי שהיא סיימה את מה שאמרתי לה, הקדוש ברוך הוא עזר לה ב100%. זאת אומרת, אחרי 3 ניתוחים, בדרך כלל רופאים לא נותנים לאישה שעברה קיסרי לעשות אחר כך לידה טבעית, הם פוחדים שאחר כך... הבנתי, לא משנה. אז יש אנשים שאפילו שעוברים ניתוחים וכבר לא רוצים לתת להם אפשרות לידה טבעית, הקדוש ברוך הוא משחרר בלי לשאול את הרופאים. אבל אני מסביר, אני רואה בחוש יום יום את הבורא, יום יום, ממעשים של כל יום. תשאל את הבן שלך, יספר לך עשרות מקרים שהוא שומע בבית הכנסת. תשאל כל מי שמסביבנו יודע בדיוק כמה דברים, וזה הכל הקדוש ברוך הוא עושה, הכל. אם לא היה אומר השם ולא הייתי אומר מה שהוא אומר והיו עושים מה שהוא אומר, לכן אמרתי לגברת, תעשי אבל מה שאני אומר, תראי בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יעזור לך. זאת אומרת, יש הוכחות מפה. אם יש הוכחות מפה, קל וחומר שיש לאחר שאתה תהיה שם. קל וחומר זה פשוט, אין בזה שום ספק, לא צריך ראיה, אבל יש לי ראיות בסרט מבראשית. תראה את זה, הוכחות מכל מיני סוגים. על מה? על החיים? אמפיריות, כן. הוכחות, לא רק לוגיות, עובדות. חיים לאחר המוות. הכל, אני מוכיח לך את הכל, עם מחקרים, עם הכל, אמפירי. בבקשה. טוב. עכשיו לסיום תגיד משהו. אוקיי, לסיום, אבל זה נושא כבד. אני כבר כמה פעמים מילאנו אותו, אבל זה כל כך מציק לי, ואני יודע שזה חיים ומוות, אז אני חייב לשאול אותך, ואני כבר אומר לך שאני יכול להכשיל אותך, יכול להיות שתיקשר, אני יכול להכשיל אותך בשאלה שלי. אין בעיה, אני לא פוחד לקשר. אתה לא פוחד לקשר. לא פוחד. בפגישה הראשונה שהייתה לנו, בהרצאה הראשונה שדיברנו על נושא של תרומות איברים, איזו אישה באה סיפרה שהבן שלה, אח שלה נפצע והוא בבית חולים, ואמרו להם שיבואו להתכונן לתרום, ואז אתה אמרת לא, יש מה לעשות, ואז היה ויכוח, לא שמעתי את מה שאמרת, אבל אחרי זה שמעתי עוד פעם, והבנתי שהבעיה היא לא איסור על תרומת איברים, אלא איך קובעים את שעת המוות. כי לפי מה שאתה אומר, כל עוד שהלב פועם, הבן אדם חי, אפילו שמכונות מנשימות אותו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני ראיתי שיצאת נגד הרופאים לאיזה מקרה מצער שהיה פה מאחד מהקהילה, מאחד מהאנשים שהבת שלו נפטרה, ויצאת עם מאוד אמירות מאוד חריפות שאני חושב שזה הרחקת לכת, שהרופאים רוצחים. אמרת דבר כזה או שלא? אמרת שהרופאים רוצחים, משהו כזה. אמרתי שיש רופאים רוצחים, כן. אמרת יש, לא יודע. את שני ההורים שלי רצחו רופאים, כן. בסדר, אז קודם כל, הכללות, אתה יודע, לא עושים. אמרתי שיש. אוקיי. זה לא הכללה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה באמת קשה. אני מרשה לעצמי לשאול את השאלה הזאת, כי אתה שאלת אותי אותה שאלה. אם חלילה וחס מישהו מהמשפחה שלך, בן, מישהו קרוב, היה צריך השתלה, והייתה באה משפחה והייתה אומרת, הבן שלנו נפטר, אמרו לנו לתרום או לא, ואתה יודע שזה הולך לבן שלך, היית אומר לנו לתרום או לא לתרום? לא. מה לא? לא. לא זה מה שאמרת לי, אבל אני שאלתי אותך ואז אמרת לי אם הם רוצים לתרום אני לוקח את התרומה. לא הבנת, אמרת מה שאלת עכשיו? אתה תאמר להם לתרום או לא? תלמד לשאול. אוקיי, נו. לפי מה שאתה שואל אני עונה. היית ממליץ להם לתרום או לא, שאני אבין? אני אומר לך לא. לא היית ממליץ להם? לא. אבל אם הם תורמים, הם כבר תורמים. לא, הם באים להתייעץ איתך. אין איסור לקחת תרומת איברים, אין איסור לקחת תרומת איברים. אבל לגרום למוות של בן אדם, אני אומר על ספק, שמאיצים במשפחות שאומרים אין טעם להמתין והכל, הוא יכול להציל עוד אנשים אחרים, וככה מקצרים ביכול האדם עוד לחיות. כמו שהיה במקרה שבגללו דיברתי, שאנחנו יודעים, שאני אמרתי למשפחה, לא לנתק את הילדה, ובסוף הם עמדו שמה ולא נתקו.
נתנו להם תעודת פטירה שבועיים לפני שהיא נפטרה. ואני אמרתי לא. והם עשו לה סיטי מוח, לא יודע את השם איך קוראים זה, ואחרי שעשו לה אמרו שאין, המוח מת, וזהו, אין מה לעשות, היא לא תחיה. לפי הרפואה, אם עוברים 3 ימים והמוח מת, ככה הסבירו לי, אז זאת אומרת, היא לא יכולה יותר, אחר כך זה התמוטטות כללית, שלום, וזהו. ואני אמרתי להם שיקחו עוד רופא אחר, פרטי, ויעשו עוד צילום מחדש. הלכו למומחה, עשו צילום, אתה יודע מה אומר? שעל פי בדיקת עשיתי שלהם הראשון, לא ניתן להוכיח שהמוח מת לגמרי. קודם כל. זאת אומרת, הם שיקרו. 2. ביקשו לעשות עוד סיטי, ובסיטי השני נתגלה שיש אזורים במוח שיש זרימת דם. אז פתאום, איך יכול להיות פתאום? ולא רק זה, אלא שבמשך הזמן אחרי זה ביצעו בה האכלה, האכילו אותה, והגוף שלה קיבל. אז זאת אומרת שיש פה רמאות. דבר נוסף, עומדת להיות תוכנית בטלוויזיה, עכשיו הוא התראיין. אני יכול לדבר רגע עד הסוף. אז יש תוכנית, אתה תראה אותה, זה יעשה שערוריה, כל הדיבור הזה. דבר נוסף, בסוף הם לא הסכימו לתת לה יותר שום סיוע. כשהתחיל הגוף שלה ככה לפרפר, היו יכולים לנסות לחיות אותה, כמו שעושים במקרים רגילים, הם החליטו לא. אבל לפני כן הלכו לבית משפט, והשופט קבע שכל זמן שניתן להחזיק אותה בחיים, להחזיק אותה, שופט החליט. זאת אומרת, והם בלית ברירה עשו את זה. אבל הם אמרו לו, הוכיחו שמה שהבדיקה הראשונה הייתה כך, הבדיקה השנייה יצאה שיש זרימה בדם. מה הם אמרו לשופט? אנחנו לא מתייחסים לבדיקה השנייה, אנחנו מתייחסים לראשונה. ככה הם החליטו. בקיצור, הרגו את הילדה, על המצבה הוא כתב שנרצחה על ידי הרופאים וכו' וכו', מצבה שחורה שתראה בטלוויזיה עוד מעט כשהתוכנית תצא, ואז תראה כשזה יעלה כבר לכותרות ויתחילו לדבר בזה כל מיני אנשים. הרי אני שאלתי באותה הרצאה, אני סיפרתי על ההורים שלי, פתאום אחד הצביע, גם את ההורים שלי הרגו, עוד אחד קם, את ההורים שלי גם הרגו, ועוד אחד קם. פתאום קמים בתוך ציבור קטן, קמים כמה אנשים ואומרים, גם אני הרגו לי את ההורים. אז זאת אומרת, הם מעדיפים. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה 2 דברים. 1, עשו סקר בין הרופאים לפני שבועיים. שלחת את זה, והם אמרו הרופאים, שאם היו נותנים להם להחליט, 53% מהרופאים אומרים, היינו מקצרים את פתיל חייהם של האנשים. אם הם היו מסכימים, אנשים היו רוצים. תקשיב, שלפי דעתנו, הם לא יחזיקו מעמד. אז הם היו מנתקים להם את פתיל חייהם. 53. לא, זה היה לפי בקשת האנשים. אם אנשים אומרים, אני לא רוצה... לא צריך אותם אם בן אדם מבקש, ברור. הם אומרים, הרי הם הממליצים. הם אומרים אם הבן אדם יכול לחיות או לא. למה אבא יודע או אמא יודעת או אח יודע. הרופא אומר לו, תשמע... למה אתה חותר? מה אתה רוצה להגיד בזה? זאת אומרת... מה שכל הרופאים רוצחים? אני לא מבין מה אתה רוצה להגיד בזה. זאת אומרת שהרופאים מבחינתם, אין טעם להחזיק אדם בחיים לשיטתם. אם הבן אדם רק סובל? אתה לא קובע, יש בורא לעולם, הוא נתן אבל שאלו אותם מה הם היו חושבים. אז אני עונה... הם לא עשו את זה מרוע. אז על פי התורה... למה אתה מציג אותם בתור רעים? אז על פי התורה... אתה עושה להם עוול. אז על פי התורה... אתה עושה להם עוול. הפוך. אני לא רואה את ההפוך. אני אומר לך יותר מזה, הם רשעים. למה? כי הם מאשימים את המשפחה ברציחה של 5 אנשים שהיו יכולים להינצל על ידי האיברים. ככה הם אומרים. הם אומרים, אם אתה לא תורם את האיברים, אתה גורם ל5 אנשים אחרים שימותו. כי יכולת להציל. עכשיו זאת אומרת, על פי התורה, מי שנתן את הנשמה, הוא היחידי שיכול לקחת את הנשמה. זה לא שלך ולא של אבא שלך ולא שלו. לפני כמה ימים נפטר בבית חולים, לא כמה ימים, שבועות, נפטר רופא צעיר בין 40 וכמה, 43, לא משנה, 38, וכולם מאלה, איך הוא מת פתאום באמצע המחלקה? יש מי שהביא לך את הנשמה, הוא לוקח את הנשמה. מה קרה? מה קרה? אבל אתם שאתם יכולים לקחת נשמות של אחרים להחליט, אז אתם לא בהלם. אבל הוא הלך, כולם היו בהלם. למה הוא הלך? מה זה למה הוא הלך? יש מי שמביא, יש מי שלוקח.
זה הכל. אתם לא יכולים להתערב, חובתכם להחזיק את האדם חי כל זמן שהוא חי. אז יש הגדרה מה זה חי ומה זה מת. עכשיו, כל זמן שהלב עובד, אדם חי. שרון, החזיקו אותו 8 שנים. למה צריך להחזיק אותו 8 שנים? ידעו שהוא לא יקום. למה החזיקו אותו 8 שנים? בשביל שהבן שלו יקבל 87,000 שקל כל חודש בתור ראש ממשלה. אז למה צריך להחזיק אותו? לא חבל על המיטה? 8 שנים? אז למה היא מסכנה בת 17 לא החזיקו אותה חיה? למה לא? עוד כמה ימים, מה יקרה? לא, הם החליטו לא פרינציפ, נותנים לאמא, הילדה עוד חיה, נותנים לה ביד תעודת פטירה, ואומרים לה, את מצערת את הילדה. שמעתם דבר כזה? אם היא מתה, איך את מצערת? ואם היא לא מתה, איך אתם נותנים תעודת פטירה? מה הולך פה? אני יכול לשאול משהו? כן, אתה יכול לשאול משהו. מה היית אומר לכל אותם עשרות אלפים שחיים בזכות ההשתלות? היית אומר להם, אתם לא צריכים לחיות? מה פתאום? נו, אז תגיד לי מה? אמרתי, אשריכם, מישהו תרם לכם, אמרתי שמותר לקבל תרומה, מה אתה רוצה? זאת אומרת שאין איסור על ההשתלה, על התרומה עצמה. על השתלה אין איסור, אבל שאדם יגיד שהוא תורם מראש, ואחר כך ינצלו את זה ולא ימתינו עד שהוא מת לפי ההלכה, זה בעיה. אתה יודע שמי שמעצים עיניו של גוסס הוא נקרא רוצח? ההלכה אומרת, אדם גוסס, אין סיכוי. לפי התורה אין סיכוי. השם מעיד, עוד רגע הוא מת. השם מעיד, אין פה ספק. והוא עדיין עם עיניים פקוחות ואתה רק סוגר לו את העין, הוא עוד רגע סוגר לבד. אתה נקרא רוצח. המעצים עינו של גוסס נקרא רוצח. זה ההלכה. זאת אומרת, אני מסביר לך, כל זמן שהוא לא מת על פי התורה לבד, על ידי הקדוש ברוך הוא, אסור לנו ליטול חיים. אבל המכונות מחזיקות אותו, הוא לא חי מעצמו. אתה קורא לזה ואנשים קמו. הנה היה, אתם יודעים מה הפלא? שלחתי לו ולא מעניין אותו. מיד אחרי המקרה שהילדה הזאת מתה על ידי הרופאים, מה קרה? אתם יודעים מה קרה? התברר שבחוץ לארץ אישה שהייתה במצב של קומה במשך 8 שנים, רק מכשירים מחזיקים אותה בחיים, במשך 8 שנים התברר שהיא הרתה תוך כדי הזמן הזה והולידה ילדה. איך יכול להיות? פשוט מישהו אנס אותה תוך כדי שהיא הייתה בקומה, והגוף שלה המת תפקד כראוי והביא חיים לעולם. יש לך עובדה יותר טובה מזאת, שמי שקוראים לו מת הוא לא מת? אז איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אני אומר לך, אני בדקתי את זה אצל אחד הרופאים המומחים, אומר לי שאם עושים את הבדיקות של המוח כמו שצריך, אין דבר כזה לקום ממוות. הנה, הבאתי לך דוגמה. הבאת לי דוגמה מארץ אחרת, לא מעניין אותי. לא מעניין, בסדר. לא, מעניין אותי פה בארץ. הבנתי, אז רופאים של ארץ ישראל הם שונים, בסדר. זאת אומרת שאם היו הולכים לפי שיטה שלך, עשרות אנשים היום, 10,000 לא היו חיים. לא היו חיים. תגיד, אתה שומע? לא, למה היו הולכים לפי זה, האיברים אחרי שעובר זמן מסוים לא מספקים להם חמצן, אז הם לא היו טובים להתרמה, והאנשים האלה לא היו חיים. ואף אחד לא שמעתי שקם מקומה, ואם אחד זה היה בחול, זה שאתה מספר לי. לא הבנת. אז מה עומד מול מה? אני אסביר. מה עומד מול מה? עוד פעם, לא מעניין אותי בכלל כל התיאוריות שלך וכל התזות שלך, אותי מעניין רק מה התורה אומרת. מי שנתן חיים, רק הוא רשאי לקחת חיים. כל הפטנטים שלך, גם בסין, יש פטנטים יותר טובים. אומרים בלאו הכי הוא ינמק בכלא, בוא ניקח לו את הריאה. זה לא נכון. לוקחים אותו באמצע שהוא חי, אומרים בוא רגע, בוא הנה. שמים אותו בית חולים, מוצאים לו את הריאה, מחזירים אותו לכלא, ומוכרים את זה, וכל העולם קונה מסין. ומוכרים איברים מאנשים חיים. כי מה הם אומרים? הם אומרים עם שכל, כלכלית משתלם, הוא בלאו הכי ימות, עולה לה, משלם המיסים הסיני להחזיק אותו בכלא, משלמים לו ארוחות, הוא בלאו הכי ירקב שם וימות. למה לא נרוויח? הוא ירוויח שימות מוקדם,
אנחנו נרוויח שאחד יחיה, נרוויח את הכסף, לא נשלם לו לבית סוהר, מצוין, זה מה שאתה אומר. אני שואל אותך, אתה ממליץ לחתום על כרטיס אדי, כן או לא? לא. בבקשה. Thank you. תודה רבה יצחק. רציתי לשאול איזו שאלה שממך קיבלתי את התשובה כבר והיא כתובה אצלי במסרים שהעברנו, רציתי להפנות אותו לקהל דרכך. בבקשה, תשאל. אני אשאל את הקהל ברשותך והם יענו כל אחד את תשובתו ואתה תגיד אחר כך את תשובתך, אוקיי? על העיני. על הרסי. טוב, אני רוצה לשאול את הקהל. סוגיה, יש שתי משפחות גרות בבית משותף, משפחה אחת חרדית, משפחה אחת חילונית, בקשרים טובים. החרדי בבוקר קם מוקדם, יוצא להתפלל, רואה את האיש החילוני שרוע על יד האוטו, מפתחות ביד, קיבל התקף לב. 6 בבוקר, אין אף אחד ברחוב, שבת, זה ברור שהחילוני לא שומר שבת. האם להציל אותו או לא להציל אותו? תפנה את התשובות שיפנו אליך. הנה, שאלת אותה. אוקיי. רגע. תנהל אתה את ה... לא, אתה לקחת את המיקרופון. אוקיי, נו, מה אתה אומר? גם אני אומר להציל אותו. גם אני אומר, אבל אני שמעתי את לפני איזה 2-3 הייתי שם בבני ברק, ושמעתי את התלמידים של הרב מדברים על זה, והם חשבתי שלא הבינו נכון. אחד אומר, מה פתאום, אני אכנס לבית, אני אסגור את הדלת וזהו, זה כי הוא בעצם לא מקיים את של יהודי, לא חל עליו. אני חשבתי שיש פה איזה משהו שלא ברור, שהם לא הבינו. הלכתי לכבוד הרב, שאלתי, והתחלנו להתדיין על העניין הזה, והתשובות שלו היו שכן, אם אתה מציל אותו, אתה בעצם גורם לעצמך גם כן למוות, כי בעצם הוא לא מקיים מצוות, והוא מפריע לאלוהים להחזיר אותו אליו, כי הוא לא שומע בכל אלוהים, שהרצון של אלוהים שהוא ישמע לו. זה אצלי כתוב. אז אני התחלתי לחשוב, איך זה יכול? הרי 90% מעם ישראל הם לא שומרים שבת, אז מה זה אומר שמחר אני מזמין את הבן שלי, דוגמה קיצונית, או הבן מחזים 2 אחים, אחד חילוני, אחד לא. עשו את השבת, הבן החילוני רץ לדרכו, קרה מה שקרה, והבן החרדי רואה אותו, את אח שלו, אז מה, הוא לא יציל אותו? אז נכון, גם אני חושב שזה הכי הגיוני שבעולם, כך בדקתי גם את הנושא, וגם לו לשם שלום בית, וגם גוי אתה חייב להציל אותו, מכיוון שתאר לך מקרה שאתה הולך לאורך הנהר, ואתה רואה מישהו טובע, ואתה יודע שהוא גוי, אתה מכיר אותו מהשכונה, לא בארץ, וזה שבת. אז אם לא תציל אותו, מה יכול לקרות? וואלה, יגידו, תראה מה, זה היהודי לא הציל אותו, וזה מקרה שיכול להיות לא נעים לכולם. אז על אחת כמה חמה ויהודי, שצריך להציל אותו, זה בכלל אין שאלה פה. אבל אני שמעתי תשובות אחרות, ואני רוצה לנהל פה דיון על הנושא הזה, כי זה מאוד מהותי. עכשיו בוא ננהל דיון דומה בנושא אחר. למה? אני עכשיו שאלתי אותך על נושא ספציפי. כן. מחר זה יכול לקרות לכל אחד. שמענו, נו, אני שמענו, מה לא שמעתי? עכשיו אני רוצה לעשות לך משהו דומה. נו. אתה שאלת, גם אני שואל. קודם כל צריך לענות, אחר כך לשאול. מה אתם אומרים? ביבי, אשם או לא אשם? מה קשור חוט למחט? מה קשור חוט למחט? למה אתה כועס? אני לא כעסתי ששאלת. מה אתה כועס? עכשיו, מי שאמר לא אשם, ומי שאמר אשם, מאיפה אתם יודעים? מאיפה אתם יודעים? יש חוק שאומר כל עוד לא הוכחה אשמתך, אתה זכאי. תודה. אז למה הם אומרים אשם ולא אשם? כי הם לא יודעים, מדברים עם רגש. גם לך ענו עם רגש, הם לא יודעים את הדין. אם היו יודעים את הדין, אומרים לך מקור. אבל הם לא יודעים את הדין. אז שאלת אנשים שלא יודעים דין, שאלת אותם מה אתם אומרים, כמו שאני שואל, מי הוא אשם או לא אשם? מה זה אומר? שאם יענו ככה זה ככה? אם יהיה יותר אצבעות אז גמרנו, בית משפט פטור. לא צריך הנה ברחובות אמרו שהוא לא אשם. טוב, בוא נשמע את התשובה שלך החכמה. אז עכשיו לפי מה שאני הבנתי, את התשובה שלך היא לא כל כך חכמה, בוא נגיד ככה. אין בעיה. עכשיו
אנחנו לפני כן נשאל שאלה יותר קשה ששאלתי אותך ולא ידעת לענות לי ולא אמרת אותה. שאלה. אל תענה, כי אני לא עניתי לך. אבא ובן הולכים במדבר. דרך אגב, עניתי לך על זה. לא ענית. אבא ובן... כתוב, זה כתוב, מה? אבא ובן, ענית מה שאתה רוצה, לא מה שנכון. אתה עונה כמו שהם ענו, ביבי לא אשם. אז עכשיו, אבא ובן הולכים במדבר. יש להם רק ממייה אחת. ממייה אחת. אם הם ישתמשו בממייה וישתו שניהם, הם לא יוכלו לצאת מהמדבר ושניהם ימותו. אם אחד ישתה רק את הממייה, הוא יצא מהמדבר, השני ימות. מה עושים? תקשיב. מה? לא שואל אותך, תשתוק, רגע, כמו שאני שתקתי, תשתוק. כן, מה עושים? תענו. עניתם לא מהר, תענו לי גם מהר. אבא שותה והילד יחיה, כמו שאתה אמרת. כן, מי עוד? לא, אבל תקשיב, אבל... תן לו לדבר, אני נתתי להם לדבר. כן? אצל מי שהממייה שלו ביד שותה. מאיפה אתה יודע את זה? מה? רבי עקיבא אומר, הפסוק אומר, וחי אחיך עמך, חייך קודמין. זאת אומרת, חיי הילד אפילו קודמים לחייו. אפילו שהבן חייב בכיבוד אב ואם, חייב במורא אב ואם, אבל חייך קודמים לחיי כל אדם בעולם. מי זה חייך? חייו של האדם שמחזיק את הממייה. אבל הממייה, זה יכול לעבור מיד ליד, מה? לא, כרגע היא נמצאת אצל מישהו, הוא לא חייב לתת אותה לשני, כי הוא יודע ששניהם ימותו. אם הוא מעביר אותה לשני מיד ליד, שניהם ימותו. התורה אומרת לא. מי שמחזיק את הממייה חייב קודמין והוא לא צריך לתת לשני. זה ככה הדין. עכשיו, יש יותר דין קשה, עוד יותר קשה. אבא מחזיק שני ילדים בים, אחד בן ואחד בת. והוא לא יכול לשחות עם שניהם. אם הוא מחזיק את שניהם, שלושתם טובעים. אם הוא מניח אחד, השניים יכולים לנצל, להישאר להם כוחות להגיע לחוף. מה הוא עושה? את מי הוא משאיר במים? קשה, הרגש לא מסכים, אבל הדין הוא משאירים את הבן. זה הדין. עכשיו מה הדין שלך ששאלת? אדם שמחלל שבת בפרהסיה. לא, תקשיב. תן לי לדבר. אדם שמחלל שבת בפרהסיה. 90% מהמדינה מחלל... אדם, אתה רוצה שאני אדבר או שלא? רגע, אבל אני אעביר את הדברים. אמרת שאני אענה, אני עונה כבר. אני עונה את הדין. אדם שמחלל שבת בפרהסיה, והאדם הזה, יש לו דין של גוי. יש לו דין של גוי. דין של גוי. הוא לא גוי, הוא יהודי, אבל יש לו דין של גוי לכל דבריהם. זאת אומרת, אסור להצילו בשבת, כי מי שמצילו מחלל שבת וחייב מיתה גם כן. זה לא נכון, זה לא נכון. טוב, אתה תגיד, שמעתי. זה לא נכון. בסדר. אתה נותן פה עצות לאנשים, מחר זה יקרה, ישאירו את הבן אדם ימות. כל השכנים יקומו עליהם, על מה אתה מדבר? אתה יכול לצעוק, קח שתי מים, תן לו מים. הזוי לגמרי, תן לו מים. אמרת שאתה רוצה לברר. זהו. אז עכשיו, זה הדין, אבל, אם יש אנשים שמסתכלים ויכולים לראות ולרגוז ולהרוג אותו בגלל זה, אז לכן הוא צריך, בגלל סכנת נפשות שלו. עכשיו, אותו דבר אצל גוי, כשהוא אמר אצל גוי, שאם יראו אנשים משום איבה, אם הם יראו שאתה לא הצלת את הגוי, אתה תסתכן בחייך, כי יגידו יהודי מפקיר את הגוי, אז נהרוג אותו, אז מותר לך, כי אתה אנוס, בעל אונס בשבת, מותר לחלל את השבת. לא נאמר על שבת יהרג ולא יעבור, מותר לעבור, מתי שיש סכנת נפשות. לכן במקרה כזה יהיה מותר, אבל אם אין רואה,
אסור לך. למה אסור? כי אתה תחלל שבת ודינך יהיה כמוהו. עזוב. אז לכן, התשובה זה הלכה. עכשיו תגיד מה שאתה רוצה, מה שכואב לך. אני אגיד לך, זה לא תורת ישראל, בוא. זה לא תורת ישראל, להשאיר לאנשים למות. למה בן אדם, לפני שהוא קיבל את ההתקף לב, הוא אולי בשנייה הזאת הוא אמר אני חוזר בתשובה. והדין של ספק קיים לגביו, וזה דבר לא נכון, וזה מעוות, וזה לא יהדות, וזה סתם. אף אחד לא ינהג ככה, אני מבטיח לך. אף אחד לא ינהג ככה. אם לפני הוא חזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותו, אין בעיה. עכשיו דבר נוסף, אני שאלתי אותו שאלה שהוא לא ענה לי. הוא לא יוכל להראות לכם ב-SMS שהוא ענה. מה? אמרתי לו, יש דין קשה מאוד בצה"ל. אם בן אדם, חייל טוב, מצטיין, אפילו קצין, באמצע המלחמה בורח, עורק, הדין בצה"ל שמותר לירות לו בגב. מותר לירות לו בגב! מה זה קשור? איך אפשר? קצין בצה"ל! זה לא קשור. הוא פחדן! קיבל פחד! רוצה לחזור לאמא, לאבא, לאשתו, לילדים, הוא פוחד! מה אתה עושה פנטה? טח! יריות בגב! הנה, תראה, כל הקהל צוחקים. אבל תורת ישראל מה אומרת? פן יש בכם איש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. התורה אומרת לא כמו צה"ל, אומרת מראש מבררים, מי שפחדן הביתה, שחרור, בלי גנאי, לך, שחרור. מה פירוש? לא יורים לו בגב. מה זה קשור? למה? אז מי יותר? איזה תורה יותר דואגת? צה"ל יורה בחיילים, בקצינים שלו. מי אמר שיורים? צה"ל מפקיר את החיילים. צה"ל לא מחזיר את השבויים. אנחנו דואגים אפילו עם הרס, אפילו הרס אישה אומרים לו לך, אפילו נטע קרן, אומרים לו לך הביתה, וכל קהל המתרצים, על מה אתם מוחאים כפיים? על מה אתם מוחאים כפיים? למה אתה כועס? לדברים האלה אתם מוחאים כפיים? למה אתה כועס? אז אתם כסילים. תודה רבה, יאללה. יאללה, שאלה הבאה. אנחנו יודעים שאתה הגאון, כן. תן לבחורה שם. לבחורה. כן. רגע, חכה. לא מופעל. כן. יש לחץ מהקהל, כן. כן, לשאול שאלות. דווקא היום באתי בקטע של שביתת נשק. אמרתי, עזוב, תן לנו קצת כן. לא רציתי, אתה יודע. כן. איפה הכובע אבל? יש כיפה, לא? מספיק. גם טוב. התקדמות. רציתי לשאול... היא נפלה לו. רציתי לשאול אותך משהו. בן אדם רגיל מן השורה שרוצה לקנות אוכל כשר, אז מה הוא צריך ללכת עם מעבדה ניידת? לא, מעבדה בבית. זאת אומרת, הוא צריך לבוא... לקנות את החומרי גלם. ועם מיקרוסקופ להסתכל כל דבר. לא, בעין בלתי מזוינת זה הבדיקה. כל שרואים בעין צריך, אם יש שם תולעים או פרעושים והכל, צריך להפריד אותם ואז יהיה מותר לאכול. אבל לא צריך מעבדה ולא צריך מיקרוסקופ, אפשר להסתדר בלי. טוב, עוד שאלה. שאלתי אותך באחד הפעמים הקודמות על מה היחס של התורה, אם יש יחס כזה בכלל לחיים מחוץ לכדור הארץ, ואז אמרת לי אין חיים, יש רוחות ושדים. מה זה דבר הזה שדים? איפה הוצאת את זה? ומלאכים. לא, אמרת שדים גם. שדים זה כמו שאתה, רק בלי גוף. מה זה כל הסיפורים האלה? בחייאת רב? מאיפה אתה ממציא את הדברים האלה? אתה לא ראית סרטים של היצ'קוק שיש רוחות בבתים ודברים כאלה? נראה לי שאתה הרוח פה. אני הרוח החיה פה, כן. אבל שדים זה בדיוק כמו בן אדם בלי גוף. והם מדברים והם שותים מים. מאיפה הוצאת את זה? מהמציאות, תגיד, מאיפה יש מיקרובים?
מיקרובים. שמעת על מיקרובים? עזוב אותך, בחייאת רבקום הזה. תעזוב אותך, בחייאת, נו. אנשים עוד לא ישנו בלילה פה מכל הסיפורים האלה. אנשים יושבים, אתה מבין, עם מיקרוסקופ במעבדות, לוקחים הון עתק ומסתכלים יעני במשהו וקוראים לזה מיקרובים ועושים על זה כסף. עכשיו אתה בא לשבור להם את כל השוק. כן. יעני אתה יוצא נגדם, נגד כולם. בטח. אם אתה יוצא נגד השדים, איך אני לא יוצא נגד המיקרובים? עכשיו תגיד לי עוד משהו. כמה צדיקים מבין הרבנים אתה חושב שהם ממש צדיקים? אתה יכול לספור כמה בערך? תמיד יש לו צדיקים, למד וו. תמיד. כל השאר, אני משאיר לך לספור. אז זה כל מה שיש. לפחות. ואתה מביניהם, אתה מחשיב את לא, עצמך? לא, מה פתאום? לו צדיקים זה בלעדיי. אני מהלא צדיקים. אז אתה צדיק או לא צדיק? אני לא צדיק, מה פתאום צדיק? אתה מכיר את התוכנית בטלוויזיה, יצאת צדיק? כן, זה אם אתה אינסטלטור. לא, גם אם אתה רב, גם זה. תהיה בריא. אני מודה לכם רבותיי, ערב טוב, ברוכים תהיו.